יש לנו דיון חשוב ומעניין היום של אנשים שמכירים את הבעיה. זה בעיה של, מה קוראים לזה? חוק הלאום, לא? חוק הלאום, חזון המדינה. חזון המדינה, whatever it is. אז אנחנו הוחלט ש... מי, את תדברי ראשון, ואחר כך אתה, כן? ואחר כך איציק ישיב, ואחר כך את משיבה לשניהם. אני לא אשיב, אני אדבר. תדבר, אחר כך אתה... אנחנו כל אחד מדבר. ואחר כך יהיה גנרל דיבטה. גנרל דיבטה, למי שלא יודע, זה שיח כללי. אז אנחנו נבקש קודם כל מפרופסור גביסון לומר את דברה, את יכולה להגיד את זה או מפה או משם, איך שבא לך. תודה רבה. תשמור אותי על 10 דקות. אוקיי. בוקר טוב, אני שמחה שכל כך הרבה אנשים באו באמצע יום עבודה ואתה כל כך קצרה לשמוע על הנושא הזה. אני את החלק הראשון של דבריי אקדיש לרקע, כי הסיפור הוא בעצם סיפור מאוד מאוד מסובך, ואם לא יהיה לנו קצת רקע, קשה מאוד יהיה להבין אותו, ואז אנחנו נראה איך הדברים מתפתחים. באוגוסט 2013 נמתה אותי שרת המשפטים על רקע הצעות חוק שהיו תלויות ועומדות בכנסת לחקיקה, מידה אותי שרת משפטים לחוות את דעתי על איך אפשר לעגן את חזון המדינה בצורה שייתנו משקל גם ליהודיות וגם לדמוקרטיה. זאת הייתה המשימה שלי, אני קיבלתי אותה, אמרתי שאני אנסה לפעול ברוח העקרונות של הכרזת המדינה, והסיבה ששרת המשפטים בנתה אליי הייתה שבהסכם הקואליציוני בין הבית היהודי והליכוד ביתנו הייתה החלטה לקדם את חוק הלאום. וכאשר הממשלה התחילה לצאת לדרך, היה ניסיון לגבש נוסח מוסכם על מרכיבי הקואליציה. וישבו הנציגים של המפלגות השונות, ודווקא היה ביניהם שיח טוב, אבל הם לא הצליחו להגיע להסכמה, מפני שרות קלדרון, הנציגה של יש עתיד, התעקשה שיהיה כתוב גם דמוקרטיה בצורה מאוד חזקה וגם שוויון אזרחי מלא. והחבר'ה של הבית היהודי והליכוד הם לא רצו, ואז התוצאה הייתה שהיו שתי הצעות חוק שהונחו על שולחן הכנסת, אחת של לוין שקד אילטוף של הליכוד ביתנו הבית היהודי, והשנייה של רות קלדרון ועוד חברי כנסת שהציעו לחוקק ולתת עיגון חוקתי להכרזת העצמאות בשלמותה. על הרקע של שתי ההצעות האלה אני התבקשתי לחוות את דעתי, וכאמור אני אגיע להמלצות שלי בסיבוב השני אחרי שאנחנו נשמע פה בעד ונגד ההצעות האלה, אבל אני רוצה שאנחנו נבין שההצעות האלה שאני התבקשתי לחוות את דעתי עליהן הן שיא של תהליך שהתחיל בהקמת המדינה. זאת אומרת, שיא של ניסיונות לעשות שני דברים, ואחד לגבש את חזון המדינה, והשני לחשוב האם צריך לתת לו לבוש משפטי. בהקמת המדינה, אחת מהדרישות של הכרזת החלוקה ב-29 בנובמבר הייתה שכל אחת מהצדדים, המדינות היהודית והערבית, יעשו הכרזה שבה הם יכריזו על החזון של המדינה ויתנו זכויות לדמוקרטיה, יעשו חוקה ויתנו זכויות לעם השני שישב במדינה שלהם. ואכן מדינת ישראל עשתה את ה-declaration הזה, המדינה הפלסטינית יצאה למלחמה ולא עסקה בנושא הזה, ומדינת ישראל יצאה החליטה להקים את המדינה, למרות שהיה לחץ מאוד גדול לא להקים את המדינה בסוף המנדט, אלא לעבור לנאמנות. החליטו להקים את המדינה והכריזו את הכרזת העצמאות. הכרזת העצמאות רובה עוסקת במדינה היהודית, בקשר של העם היהודי לארצו, בהכרזת האו"ם, בהכרזת בלפור, בהרצל, בשואה, בהכרזת החלוקה, הקשר של העם והארץ, ספר הספרים הנצחי, כל הדברים האלה. הכרזה על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, סעיף הזכויות שאומר שמדינת ישראל תיתן זכויות מלאות, ואז קריאות, בין השאר קריאה לתושבים הערבים של ישראל לשמור על השלום ולהשתתף ב-
במוסדות להשתתף בבניין המדינה עם ייצוג מלא ואזרחות שווה בכל מוסדות המדינה. מה שאנחנו רוצים להגיד על ההכרזה הזאת היא א', שיש בה מדינה יהודית בצורה מאוד מאוד ברורה, יש בה זכויות בצורה מאוד מאוד חריפה, אין בה מילה דמוקרטיה, אבל יש קריאה והתחייבות לשלטון דמוקרטי. עכשיו, ברור לגמרי שההכרזה הזאת מניחה שיהודית ודמוקרטית משתלבות היטב יחד, שזה לא משחק סכום אפס, ושהייצוגיות, הזכויות והיהודיות הם שלושה ראשים נפרדים, כשאת את הזכויות גוזרים לחזון הנביאים, עקרונות הצדק, היושב והשלום של נביא ישראל. וההחלטה הייתה לא לתת לטקסט הזה תוקף מחייב, וההחלטה הייתה להבהיר שהיהודיות של המדינה איננה דתית. והדבר הזה התבטא גם בזה שהם הגיעו לנוסח פשרה, אנחנו חותמים מתוך אמונה בצור ישראל, אפילו לא צור ישראל בגואלו, אין שם בכלל אלוהים, ואין בכלל בכל הטקסט התייחסות לדת, להפך, יש הכרזה מפורשת על חופש דת וכו'. אוקיי. ההכרזה אמרה שתהיה חוקה. ב-1950, אחרי הכרזת המדינה, בעצם החליטו לא לעשות חוקה. החלטת הררי אמרה יעשו את החוקה בשלבים. הסיבה שלא עשו חוקה הייתה שא' לא הצליחו להסכים על העקרונות המשטריים, בן גוריון רצה בחירות אזוריות ולא יחסיות, הייתה מחלוקת לגבי מקום הדת, הייתה מחלוקת לגבי מקום הקפיטליזם לעומת סוציאליזם. הם לא יכלו להחליט לא על המשטר, סוג בחירות, ביקורת שיפוטית, והם לא יכלו להחליט, וידעו שהם לא יכולים להחליט, על הניסוח של החזון. עוד פעם יתחיל העניין הזה של דת ומדינה וקפיטליזם, סוציאליזם, והם החליטו לדחות את זה. במשך הרבה מאוד שנים גם בית המשפט שיתף פעולה עם העניין הזה שהחזון הוא לא עניין של חוקתיות. השתמשו בהכרזת העצמאות כעיקרון פרשנות, הגנו על זכויות בכל מיני צורות, הייתה חקיקת כנסת שהגנה על זכויות, בנו משטר דמוקרטי שהיה כזה ואחר, היה ממשל צבאי, היו כל מיני דברים. היה מהלך שלא נתן עיגון חוקתי לא לחוקה בכלל ולא לחזון המדינה. אבל ככל שהמדינה התחזקה אחרי 67, 77, המהפך, הקולות לטובת חוקה התחזקו והגיעו לשיא מסוים ב-1992, כשהיה גם התנועה לחוקה לישראל, התנועה של הפרופסורים מתל אביב, שרצתה להחליף את שיטת המשטר ובעצם יצרה את חוק הבחירה הישירה, ואת שני חוקי היסוד של 1992 העוסקים בזכויות האדם, חוק יסוד חופש העיסוק וחוק יסוד כבוד האדם וחירותו. שני החוקים האלה יצרו מה שקוראים מהפכה חוקתית עם הוויכוח עליה. עכשיו, הם עשו שני דברים שרלוונטיים לנושא שלנו. דבר אחד שהם עשו זה, הם הגדירו את ישראל כיהודית ודמוקרטית. שזה היה ניסוח פשרה, כי מי שהוביל את החוקים האלה הייתה ועדת החוקה, חוק ומשפט של מרץ עד כזה, מרץ שינוי, לא יודעת, עם המפתל, שישבה בוועדת חוק ומשפט, יצחק לוין מהמפתל. זה היה יהודית ודמוקרטית. אז הם הגדירו את ישראל כיהודית ודמוקרטית, לא פרשו בדיוק מה זה, זה סיפור, אני לא רוצה להיכנס אליו, ויצרו איזשהו טקסט שההשתמעות שלו הייתה שחוקי היסוד עליונים על חוקים רגילים של הכנסת, מה שעד אז לא היה מקובל, ושיש סמכות לבית המשפט לפסול חוקים שאינם מתיישבים עם חוקי היסוד. הכנסת חוקקה ומיד התפזרה, זה היה בשלהי הכנסת, והתחיל מיד ויכוח על העניין הזה של המהפכה החוקתית. אנחנו מדברים על 92, בית המשפט נכנס, ב-95 הוא הכריז שאכן הייתה מהפכה חוקתית, חוקי היסוד הם חוקי על, יש סמכות לבית משפט לבטל חוקים של הכנסת, ואכן התחילו לבטל כמה חוקי כנסת, והתחיל ויכוח אידיאולוגי שלא היה כמוהו, בנס שאלה של מהי המדינה היהודית ודמוקרטית, איך הם מתייחסות אחת לשנייה. אבל פה כבר אין לנו גם זכויות אדם, אלא יש יהודית ודמוקרטית אחת מול השנייה, וחלק מההתפתחות של הוויכוח הזה הייתה על השאלה מה היחס בין שניהם. אחרי שהתווכחו
דיברו הרבה מאוד על חוקי היסוד, התעורר מהלך נוסף של ניסיון להשלים את חוקי היסוד. הניסיון להשלים את חוקי היסוד נבע מכל מיני מקומות פוליטיים ויצר כל מיני תהליכים. הייתה החוקה של המכון לדמוקרטיה, חוקה של חברה אזרחית. הייתה החוקה של המכון לאסטרטגיה ציונית, חוקת קונטרם של חברה אזרחית. והיו שני תהליכים בכנסת, אחד של ועדת חוקה בראשות מיקי איתן, והשני ועדת חוקה בראשות בן ססון, שניסו להשלים את החוקה. כל הניסיונות האלה לא צלחו. על רקע הניסיונות האלה קיבלנו גם את מסמכי החזון, אני חושבת דבר מאוד מאוד חשוב בציבוריות הישראלית, מסמכי החזון הערביים, עם עמדה מאוד מאוד ברורה ועקבית של כולם נגד האפיון היהודי של המדינה. ואחד מהניסיונות האלה הניב גם חוקה, שהיא החוקה של עדאלה, מה שהם קוראים החוקה הדמוקרטית. עכשיו, ההבדלים בין החוקות האלה היו משמעותיים, והם נגעו הן לעניינים המשטריים והן לעניינים החזוניים. הוויכוח בעצם היה מה קורה לחברה הישראלית, מה צריך לתקן בה, מה השתבש בה, וכל הצדדים אומרים אנחנו בעצם רוצים לשחזר את הכרזת העצמאות. אלא שהשמאל אומר, הכרזת העצמאות הייתה נהדרת, אבל עכשיו יש תיאוקרטיזציה, משיחיות, פגיעה במיעוט הערבי, אנטי דמוקרטיה, ולכן נכון שחוקי 92 קצת תקנו את הדמוקרטיה, אבל לא מספיק, צריך עוד לתקן את הדמוקרטיה, עוד לחזק את הביקורת השיפוטית, עוד לרסן את הכנסת על מנת לחזק את ההגנה על המיעוט הערבי ואת האופי הדמוקרטי של המדינה. בצד השני, הוויכוח אמר, לא, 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 יש פה שחיקה מסוכנת של פוסט-ציונית, של שלילת הזהות היהודית של המדינה, של שלילת הלגיטימיות של המדינה, הן מכיוון פוסט-ציוני-יהודי, הן התחזקות של השיח הערבי הישן, שהוא נגד המדינה מלכתחילה, מהכרזת החלוקה, וחוזר ומשמיע את אותן טענות, הוא מתבטא במסמכי החזון, ולכן התיקון הנחוץ כדי לחזור למצב של הכרזת העצמאות, הוא תיקון של חיזוק האופי היהודי של המדינה, לגיטימציה מחודשת לאופי היהודי של המדינה. שני הצדדים מבינים שעכשיו המשחק נהיה פחות פוליטי ויותר משפטי, ורוצים לעבור למסלול המשפטי של חוקי יסוד, זאת אומרת חוקי על. חוק דיכטרס היה ב-2011, 40 חברי כנסת, 40 חברי כנסת חתמו עליו. 40 חברי כנסת זה שליש מהכנסת. זה הרבה מאוד אנשים שלא ראו שום בעיה בזה שמדינת ישראל היום תכריז על ישראל כמדינת הלאום של העם היהודי. זה טריוויאלי, לא? זה כולנו אומרים. התחילה תגובת נגד מאוד מאוד חוזקה, החוק ההוא נגנז, אבל כמו שאמרתי, גרסה קצת מרוכחת שלו חזרה ב-2013, והיא הרקע למשימה שאני קיבלתי ולוויכוח שהתחדש עכשיו. צריך להזכיר שהיה פה עוד נתון אחד, והוא המסע ומתן עם הפלסטינים אפרופו קרי, שהיה גם כולל את הנושא של האפיון של ישראל כמדינה יהודית, ברמה שנתניהו אמר שבסופו של דבר בהסכם שלום חייבת להיות כלולה גם לא רק הכרזה של הכרה במדינת ישראל, אלא גם הכרזה של הכרה במדינת ישראל כמדינה יהודית, שתי מדינות ושני עמים, זה לא מדינת ישראל לא חשוב מה מהותה, אלא מדינת ישראל כמדינת הלאום של העם היהודי. והיה ויכוח כמובן גדול מאוד במדינת ישראל, האם הדרישה הזאת היא לגיטימית, האם היא חכמה, האם היא נבונה, האם היא טובה טקטית, האם היא טובה מהותית, וכולי וכולי. זה הרקע לדיון שאנחנו ננהל עכשיו. תודה. אולי תגידי משפט על הגישה שלך, כי אז אני אוכל להתייחס לזה. אוקיי. ההמלצה שלי הייתה שאכן יש לישראל בעיה של חזון. אני אומרת, החזון של מדינת ישראל, שהוא באמת החזון שנוסח יפה בהכרזה על הכרזת המדינה, כולל לא רק יהודית ודמוקרטית כמשחק סכום אפס. אם היא יותר יהודית, אז היא פחות דמוקרטית בהגדרה, ואם היא יותר דמוקרטית, היא פחות יהודית. לא נכון. שלושת היסודות, ואולי גם יסודות אחרים, של יהודיות, הגדרה עצמית יהודית, דמוקרטיה והגנה על זכויות האדם, הם מרכיבים של חזון המדינה. כולם חשובים,
לשלול או לבטל או להחליש או לדלל אחד מהם הוא ניסיון לא נכון למדינה. אבל את המאבק המחודש על החזון אסור לעשות לטעמי בצורה של חוק יסוד. גם בגלל ההשפעה של חקיקה כזאת על הצורה שבה מתנהל הדיון, וגם מפני שהוויכוח על החוק יעשה בדיוק את ההפך ממה שהחברה הישראלית צריכה לעשות היום כשהיא חושבת על החזון שלה. תודה רבה רות. עכשיו אנחנו נשמע, יש לנו שני דוברים משני צדדים שונים של הדיון, על מנת שיהיה דיון מאוזן, ואני אבקש מדוקטור בקשי להגיד את דברו. תודה רבה. שאלה אחת היא שאלה אם יש הצדקה למדינת לאום בכלל ולמדינת לאום יהודית בעת הזו בפרט. לצורך ייעול הדיון, אז את הנושא הזה עכשיו אני לא נכנס אליו, למרות שזה נושא מרתק בפני עצמו, ומתבסס על ההנחה שיש קונסנזוס נרחב, לא קונסנזוס מלא, אבל קונסנזוס נרחב במדינת ישראל, שרואים את זהותה של ישראל כמדינת לאום. מה המשמעויות? זה כמובן נושא בפני עצמו. אבל כפי שרות פתחה בנייר שלה, יש שלושה רכיבים שמדינה צריכה לאפיין בהם את זהותה. זה מחויבות לזכויות אדם, זה דמוקרטיה, וזה הזהות הפרטיקולרית שבמקרה של ישראל מדינת לאום. השאלה האחרת שבה אני רוצה לעסוק, האם נכון לכונן בחוק יסוד את זהותה של ישראל כמדינת לאום. אני פחות אכנס לשאלה באיזה נוסחים בדיוק, האם יש את לקחת את הנוסח של דיכטר שמתייחס לשפה ומבקש לקבוע שהעברית במעמד בכיר יותר מהערבית, או הניסיון לשנות את הלכת כעדן ולהחזיר אותו לתפיסתו של המשנה לנשיא חיים כהן מעשור אחד קודם. בנושאים הללו לא לזה אני הולך להיכנס, אלא לרעיון העקרוני. לרעיון העקרוני, האם נכון לעשות חוק יסוד שיעגן את זהותה של ישראל כמדינת לאום יהודי. אכן המקום הטבעי לקבוע את העקרונות של הזהות הפרטיקולרית הוא בחוקה, לצד שני רכיבי הזהות והמחויבות האחרים. אבל ישראל, ואני אכן חתום על אפילו שתי ניסיונות להצעות חוקה לישראל, וזה המקום הטבעי. אבל בהיעדר חוקה למדינת ישראל, נשאלת השאלה אם נכון לעשות את זה בדרך של חוקי היסוד. אז השאלה הבסיסית שצריכה להישאל זה האם צריכה להיות נפקות משפטית לזהותה של ישראל כמדינת לאום. התשובה שלי היא חד משמעית כן. זכותו של יהודי למשל לעלות לארץ, הזכות לשבות, בעיניי היא זכות שהערך המוסרי שבה והמחויבות של מדינת ישראל כלפיה לא נופלת מזכותו של אריתראי שהסתנן לישראל להסתובב בכל רחבי מדינת ישראל. ואגב, ראש הממשלה נפל לו האסימון כשאת הדוגמה הזאת הבאנו בפניו. ויתרה מכך, יכול להיות, ואני באופן אישי לא כל כך אוהב אקטיביזם שיפוטי נמרץ מדי, שהציפייה שלנו זה שלא כל יום בית משפט יתחיל, וגם לא כל שנה בית משפט יתחיל להתערב בכל מיני הסדרים, האם יקצו מספיק כספים לפרויקט תגלית או דברים מהסוג הזה. אלא, מבחינתי אבל, עדיין צריכה להיות נפקות משפטית גדולה, לא כחרב בשפה האלגורית, אלא כמגן. זאת אומרת, בסיטואציה שבה בית משפט בא ושוקל את סוגיות שנוגעות לזכויות אדם ומבקש להתערב בחוק, אני מצפה שהוא ישקול בד בבד, לא יותר ולא פחות, גם את המחויבות של המדינה להמשך זהותה כמדינת לאום יהודית. אני אדגים כמה דברים בהיסטוריה המשפטית, ואני מבקש לטעון שיש שחיקה מאוד משמעותית במשקל שנותן בית המשפט במהלך השנים לזהותה של ישראל כמדינת לאום יהודית. אם בשנות ה-60 למשל, בפרשת ירדור, אנחנו מוצאים אמירה נחרצת, וגם סוג של אקטיביזם שיפוטי של אגרנט, שבו הוא בא ואומר, מבחינתי, העובדה של ישראל היא מדינת לאום זו עובדת יסוד, אני אצטט קטע קצר,
לא יכול להיות ספק בדבר, וכך מלמדים ברורות הדברים שהוצרו בשעתו בהכרזה על הקמת המדינה, כי לא זו בלבד שישראל היא מדינה ריבונית, עצמאית, השוחרת חופש ומאופיינת על ידי משטר של שלטון העם, אלא גם שהיא הוקמה כמדינה יהודית בארץ ישראל, כי האקט של הקמתה נעשה בראש ובראשונה בתוקף זכותו הטבעית וההיסטורית וכו', וכי היה בו באקט זה משום הגשמת שאיפת הדורות לגאולת ישראל, והוא ממשיך ואומר, מבחינתי זו עובדת יסוד קונסטיטוציונית, אשר חליל עלה לרשות כלשהי של המדינה להתכחש אליה בבואה להפעיל סמכות מסמכויותיה. זאת אומרת, הייתה תפיסה בהיעדר חוקה ובהיעדר חוקי יסוד, שמצד אחד אותו אגרנט שידע גם לייסד בכל העם את הזכות לחופש הביטוי כזכות יסוד בישראל, גם ידע לבוא ולומר, יש לנו גם את הערכים של ישראל כמדינת לאום, ולמעשה הוא אפילו נתן להם בעצם מעמד בחורה, אני לא בטוח שאני, אני לא מכוון לשם, אבל הוא נתן לזה מעמד בחורה, גם מול זכות שהייתה כבר מעוגנת פורמלית בחוק יסוד הכנסת, שהיא גם זכות דמוקרטית הכי בסיסית שיש, שזו הזכות לבחור ולהיבחר. לעומת זאת, בשנות ה-90, אנחנו כבר מוצאים שפה אחרת, בית המשפט יודע לתת כבוד רב לזהותה של ישראל כמדינה יהודית בכל מיני הקשרים. למשל, הדוגמה שאני רוצה לדבר עליה זה בג"ץ ראם שעוסק במעמדה בשאלות של שפה. הסוגיה שם הייתה חוק עזר עירוני שחוקקה עיריית נצרת עילית, ולפיו 70% מהמודעות, הלוחות המודעות העירוניים צריכים להיות בשפה העברית. הם לא המציאו את הרעיון הזה, הוא קיים בקנדה, בקוויבק, ועל רקע זה בסופו של דבר בית המשפט פוסל את חוק העזר העירוני, אבל במהלך הפסילה הזו כותב ברק, נאום נרגש על המשמעות של הלשון העברית, ובעיניי זה הניתוח של זה סמל לאומי, בלי להיכנס בכלל, כמעט בלי להיכנס לסיפור של מעמד השפה הערבית כשפה רשמית. לשון אינה רק כלי ביטוי אישי, היא כלי ביטוי לאומי, היא נכס תרבותי, היא נכס של האומה כולה. אכן לשון מבטאת אחדות לאומית, היא הדבק המחבר בני חברה לעם, לאומה ולמדינה. היא סמל, כך לעניין כל לשון, כך בוודאי לעניין הלשון העברית. תחייתה של מדינת ישראל מלווה בתחיית הלשון העברית. תול ממדינת ישראל את הלשון העברית ונטלת ממנה את נשמתה. המאבק לעצמאות מדינית והמאבק לחידוש פניה של הלשון העברית שזורים וקשורים אלה באלה. מכאן האינטרס הציבורי בקיומה, שמירתה ופיתוחה של הלשון העברית. זאת אומרת, גם פה אנחנו מקבלים נאום ציוני נלהב, אבל בסיפה הוא השתמש בביטוי אינטרס ציבורי, ולפי המינוחים הברקים, אינטרס ציבורי זה משהו שהוא חשוב, אבל במדרגתו הוא פחות מזכות, צריך לקיים איזון אנכי בינו לבין הזכות, במקרה הזה הזכות לחופש הביטוי, והוא נותן את הבחורה לערך של, של, של הזכות לחופש הביטוי. זאת אומרת, אם אני מחפש שוויון בין הערכים הללו, אז קיבלתי אצל אגרנט עדיפות לערך של מדינת לאום ונחיתות לערך של הזכות לבחור ולהיבחר, וקיבלתי אצל ברק ההפך. מה קורה בשנות ה-2000? בשנות ה-2000 הערך הזה של ישראל כמדינת לאום כבר בכלל לא נמצא על השולחן כשיקול רלוונטי. אני אדגים את זה בשתי סוגיות שהגיעו לארבעה פסקי דין מאוד מפורסמים. סוגיה אחת זה סוגיית איחוד המשפחות, חוק האזרחות והכניסה לישראל הוראת שעה, שנחקק על רקע ביטחוני, זה היה הטריגר המיידי שלו, אבל בסופו של דבר הסיטואציה הייתה שבין 1994 ל-2002, 140 אלף פלסטינאים התאזרחו בישראל מכוח איחוד משפחות. כאשר בית המשפט העליון דן בחוק הזה שעוצר את התופעה הזו, קודם כל הוא אמנם ממניעים ביטחוניים, הדיון היחיד, גם בפסק הדין ב-2006 וגם בפסק הדין ב-2012 בעניין גלאון, לפחות ההיבט האופרטיבי של פסק הדין, אם נתעלם מאמירות אגב, זה שאני שם על השולחן מצד אחד שיקול ביטחון, ומצד שני אני שם על השולחן את הזכות למשפחה והזכות לשוויון. מה לגבי הצורך לשמר את זהותה של ישראל כמדינת לאום? האם זה שיקול רלוונטי? אני לא אומר שזה צריך להיות שיקול רלוונטי כשמדובר על בן אדם בודד, אבל כשמדובר על היקף אדיר, זאת אומרת מדובר ב 10% מאוכלוסיית ערביי ישראל התווספה אליה בתוך 8 שנים מתוקף איחוד משפחות, תעשו אקסטרפולציה. האם זה שיקול רלוונטי? אפשר לבוא ולומר שהשיקול של הזכות למשפחה, הזכות לשוויון, צריך להכריע. אבל
לפחות תדון בזה, זה עולה על המוזניים כשיקול, ואם יהיה 400 אלף זה שיקול רלוונטי. אותו סיפור עם בגצי המסתננים. בגצי המסתננים, עניין אדם, 2013, עניין איתן, 2014, וברגע זה תלוי ועומד בגץ על החוק השלישי. האם השמירתה של ישראל כמדינת לאום יהודית היא שיקול רלוונטי? לא אמרתי שיקול מכריע. מאז תחילת המאה ה-21, בעשור האחרון, אנחנו כבר לא מוצאים את זה אפילו כשיקול רלוונטי. זאת אומרת, יש שינוי דרמטי. אנחנו מבקשים, אני בתור מישהו שתומך בהצעת חוק הזו, חושב שצריך לאזן את המפה החוקתית בישראל, לשים על השולחן את השיקול הזה. מעבר לכך, זה השיקול המשפטי, אני חושב שיש חשיבות רבה מאוד גם להיבטים אחרים שאני אומר אותם רק בכותרות. יש צורך חינוכי לבוא ולהעביר מסר. בסופו של דבר אנחנו מביאים את עצמנו באמצעות מסמכי יסוד, אז זה נכון שיש לנו את מגילת העצמאות, אבל כמו שאנחנו יודעים, יש הרבה מאוד עוררים שבאים ואומרים, זה היה נכון אז, לפני שלושה דורות. אבל מי שחושב שאכן את המסר הזה צריך להעביר, אז זה כלי משמעותי שחברה משתמשת בו. צורך ציבורי פנימי, לא רק חינוכי בתוך בתי הספר, אלא צורך ציבורי פנימי בדיון. זאת אומרת, לבוא ולומר, נכון, יש כאלה שמערערים על זה, והזרם המרכזי בחברה הישראלי בא ואומר את דבריו, במונחים של תיאוריה חוקתית זה כלל השתק, לבוא ולומר, תקשיבו, בנושא הזה יש לנו הכרעה חד משמעית. אני מסכים עם רות שהוויכוח על החוק יכול לגרום לפעמים גם לשחיקה של התודעה, אבל אני עדיין חושב שבשורה התחתונה, בסופו של דבר, חוקי יסוד עושים את שלהם. למרות שאני מאלה שמשתדלים להזכיר שחוק יסוד כבוד האדם וחירותו עבר במחשקים, בדיון של 20 דקות, בקולותיהם של 32 חברי כנסת, אף אחד לא זוכר את זה. בסופו של דבר, העגלה נוסעת. כאשר חוק יסוד כזה יחקק, בסופו של דבר הוא יכול לשמש ככלי גם במישור החינוכי. זה נכון שמבחינתי יש עדיפות רבה מאוד שהוא יהיה בקונצנזוס רחב, ואכן המהלך הראשון של אותם 40 חברי כנסת, לא ציינת שרוב חברי הכנסת הללו היו מהאופוזיציה משמאל. זאת אומרת שאפשר לקחת כהנחת מוצא שכמעט כל הממשלה וימינה שם, שרים גם לא יכולים לחתום, ולכן זה בעצם היה המאמץ העיקרי. בסופו של דבר, אבל יש איזושהי כנסייה, אם אני ארשה לעצמי להיות בוטה, שיודעת לשרשר בכוח רב מאוד, זה קבוצה אולי של 5%, אבל יש לה מעגלי השפעה על עוד 30%. ובסופו של דבר נבהלו אותם אנשים שהם נבחרו לכנסת מטעם סיעת קדימה ומטעם סיעת העבודה, ובאופן הכי טבעי לקחו את חוק דיכטר, הנוסח הכי קיצוני במרכאות, מבין הנוסחים הקיימים, וחתמו עליו כשקיבלו את הארטילריה, חזרו בהם. אני עדיין מאמין שגם אם בסופו של דבר החוק הזה, לצערי, לא יעבור בהצבעה של 80-90 חברי כנסת, אלא רק של 70 חברי כנסת, שזה עדיין למעלה מכפול מחוק יסוד כבוד האדם וחירותו, בסופו של דבר, לאור התשתית הערכית, שעמדה ביסוד הנכונות הראשונית של אותם חברי כנסת לחתום, זאת אומרת, בציבור הרחב, זה כן דבר שיקבל את כוחו כערך מכונן. ועוד שתי זירות שצריך לחשוב עליהן, זאת הזירה הבינלאומית, ביחס לעולם. אנחנו מצפים מהעולם, לרבות האגפים הכי שמאליים, להכיר בישראל כמדינה יהודית, למעט המיעוט הערבי והשמאל המאוד קיצוני בתוך המגזר היהודי. בסך הכל יש תביעה שבאה ואומרת, כן, אנחנו רוצים שיכירו בנו כמדינה יהודית. איך אתה מצפה מהאנשים להכיר במה שאתה לא מסוגל להגיד בעצמך, על עצמך? בדברים האלה אמורים, גם ביחס למתנגדנו, זאת אומרת, אלה שמתנגדים לזהותה של ישראל כמדינה יהודית, אתה בא ואומר, תקשיבו, אני שם על השולחן, זה מה שאני, תכירו, אפשר להתווכח, אבל זה לא נושא למסע ומתן. ולא פחות מכך, בקרב התומכים, זאת אומרת, התומכים של הרעיון המדינה היהודית בעולם, נבוכים לפעמים. אתם מצפים מאיתנו להגיד את מה שאתם לא מסוגלים להגיד על עצמכם. והזירה האחרונה שבה אני אסיים, היא הזירה של יהדות התפוצות. אני חושב שיש ברית עמוקה בין מדינת ישראל לבין יהדות התפוצות.
בעשורים האחרונים עם הדורות הצעירים, גם בקרב הישראלים וגם בקרב יהדות התפוצות, הנושא הזה הולך ונשכח, הולך ונחלש, הולך ומתקהה. ואני חושב שאמירה נחרצת כזו, שבאים, יבואו רוב חברי הכנסת, אני בוודאי יהיה נגד לחוקק את החוק הזה ב-32 חברי כנסת כנגד 21, זאת אומרת לכל הפחות 61 חברי כנסת, יבואו וחוקקו חוק יסוד בפרופיל ציבורי כל כך גבוה, תהיה בכך אמירה של חידוש הברית הזו ורענון שלה בין מדינת ישראל לבין יהדות התפוצות. תודה רבה. עכשיו אנחנו נבקש מפרופסור גלנור להגיד, לומר את דברו. תודה. זה דיון חשוב בעיניי ואני שמח להשתתף בו. ואני רוצה לעשות את ההבחנה כיוון שיש הבדל מאוד גדול בין ההצעה לחוק יסוד הלאום היהודי, כפי שהוצגה כרגע על ידי דוקטור בקשי, לבין המסמך של רותי שמדבר על חזון. נקרא לזה, איך נקרא לזה? יוזמה חזונית, משהו כזה, או מאמץ חזוני. כלומר, אני בהחלט מקבל את הנימוקים שמופיעים במסמך שלך אותי לגבי כך שאין צורך בחוק יסוד. זה חשוב לומר, לכן הטענות שאני אטען הן בעיקר טענות שנוגעות למסמך, זה בחינת קל וחומר, כלומר, אם אני מתנגד, ואני מתנגד למאמץ החזוני בצורה כשהוא מופיע במסמך, אז בוודאי מתוך זה אפשר להבין שאני מתנגד עוד יותר ובחריפות רבה יותר למה שמוגדר כאן כן חוק יסוד מדינת הלאום של העם היהודי. אני חייב לומר ברשותך שזה קצת מסתמך על דיונים בינינו, ככה ש גילוי נאות, אני כשראיתי את המסמך אני דווקא שמחתי לראות אותו כפי שהוא בגלגול הזה, לא בגלגול הראשון לפחות כפי שאני ראיתי אותו, כלומר הוא מסמך עם טיעונים רציניים, עם כבוד לטיעונים הנגדיים, יש בו בהחלט התמודדות עם דעות אחרות ורוחב דעת, ואף על פי כן אני מתנגד, והמחלוקת נותרה לגבי התוכן, לא לגבי החלק הזה שנאמר במסמך שלך באופן די ברור שאין צורך במאמץ חוקתי. אגב, הנימוקים נגד הצעת החוק, חוק היסוד, מופיעים במסמך כאן, ואני חשבתי שתציגי אותם, לכן אני לא, וברשותך אני לא אחזור עליהם, אני אגע בזה, אבל הנימוקים הכי משכנעים לדעתי מופיעים במסמך נגד הצעת חוק היסוד, ולדעתי אותי לפחות הם משכנעים. השאלה שאני רוצה לשאול זה פחות או יותר מה קפץ עלינו? מה פתאום אנחנו עכשיו מתעסקים בשאלה הזאת? מה העניין כאן? אם אני מסתכל על המצב בנושאים האלה, כן, שהם נוגעים גם לדמוקרטיה וכן הלאה, אני רואה שהמטוטלת בחברה הישראלית היא לא נמצאת במקום מאוזן. המטוטלת נמצאת במקום מאוד מדהיג, בצד, המטוטלת, כן? בצד של השוביניזם הגס, ואני לא מסתפק במילה שוביניזם, כלומר, הבא לתקן, בוודאי באמצעות חוק יסוד שייכנס לחוקה, אבל גם באמצעות מאמץ חזוני, חייב לתת דעתו, דעתה, למקומה של המטוטלת הזאת. כלומר, אם היו שואלים אותי וצריך לעשות מאמץ חזוני, יש לי הצעות לנושאים הרבה יותר חשובים והרבה יותר משמעותיים, כדי לפחות להתחיל להזיז אותה חזרה למקומה, כלומר, יש לנו בעיה עמוקה עם הדמוקרטיה, יש לנו מאבק בגזענות, אין לנו מגילת זכויות האזרח, אין לנו שוויון חברתי, עם חוק יסוד, אולי חוק יסוד, אני יודע, ושבו בנים לגבולם, גם הבנים והבנות יחזרו למדינת ישראל, כן? יש לי הצעות לחוקי יסוד. ולכן אני חייב לומר שהוויכוח הזה לגבי חזון הוא מאוד בעיניי, הוא מאוד חושפני. מדוע אחרי 67 שנים נזקקים לחזון? מדוע יש ניסיון לתלות שלט חדש עם שם חדש
למדינה שיש לה שם, מדינת ישראל, ואחר כך הוסיפו לה עוד שלט, אני אחזור לזה, מיותר, וקראו לה מדינת ישראל, מדינה, מדינה יהודית ודמוקרטית, מיותר לגמרי, והנה עכשיו מוסיפים שלט שלישי, כלומר, מדינת ישראל שהיא מדינה יהודית ודמוקרטית בחוק יסוד, היא תהיה גם עכשיו מדינת הלאום של העם היהודי. מאיפה הצורך הזה לתלות שלטים? ואני אציג שני נימוקים בעיניי, הראשון נוגע יותר לחזון והשני לחוק הלאום. הנימוק הראשון, והוא נימוק לא בדיוק מהתחום שאני מבין בו הרבה, אני חושב שזה מגלה יותר מכל דבר אחר חוסר ביטחון עמוק מאוד. משהו באופן בסיסי כאן נזדק, ולכן זהות שנזדקה, מנסים להדביק את הרסיסים שלה באמצעים מלאכותיים, בין אם זה חוק יסוד ובין אם איזשהו מאמץ חזוני, אשר מנסה להרכיב את שלושת המרכיבים האלה, יהודית, דמוקרטית וזכויות אזרח. אגב, דמוקרטית מספיק, לא צריך להבחין לדעתי. יהודית, דמוקרטית זה מספיק. שאלה מעניינת, אני לא אכנס, אבל לדעתי שם צריך לחפש את השורשים. משהו פה, איזו תחושה שמשהו כאן לא בסדר. ואז מקימים דחלילי קש. אני שמח שגם בדבריך אמרת שהבעיה איננה, כן, חוסר הכרה בזכותו של העם היהודי להגדרה עצמית, ככה פתחת, אם כי בהמשך אמרת שיש בעיה בעניין הזה. כלומר, הטענה היא מה? לעם היהודי לא מגיע הגדרה עצמית? מה? אנחנו לא מגיעים, לא, אנחנו לא צרפתים, לא אחרים, מה נקופה? זו טענת סרק. הרי לא על זה הוויכוח, אין שום קושי לבוא ולומר שהבעיה הזאת איננה, אני לא שותף לדעה שלא מגיע לעם היהודי זכות הגדרה עצמית. לכן זה מיותר לגמרי, ואני חושב שכדאי אולי לומר ש מדינת הלאום של העם היהודי קיימת, למי שלא שם לב. ההגדרה העצמית של העם היהודי מומשה. היא מחזיקה מעמד לא רע, 67 שנים. היא איננה זקוקה לקביים המשפטיים, כפי שכאן הוצג. היא זקוקה למשהו הרבה יותר עמוק, ואפילו לא זקוקה להצהרות של חזון, ואם יהיה לי זמן, אולי בסוף הדיון אני אגיד מה אני חושב שצריך לעשות, אבל על זה הוויכוח התחני בינינו. כלומר, אני מסכים לגמרי לגבי החלקים השונים, אבל הנה אני מקריא קטע מתוך, בעמוד 10 במסמך שלך, שם נאמר, קיימת הסכמה שקיומה של ישראל כמדינה יהודית הוא מרכזי של זכות זו. כלומר, מצד אחד אנחנו רוצים לכידות ויהודית בישראל ובעולם, ואחר כך נאמר את הוויכוח היהודי, אני מצטט, הוויכוח היהודי הנוקב על המשמעות וההשלכות של חזון המדינה, יש לנהל באופן שאינו מסייע, אם במתכוון ואם בעקיפין, לערעור למעשה של היכולת לקיים את ישראל כמדינה המממשת את זכותם של יהודים לחירות ועצמאות. מאיפה הפחדים האלה? מאיפה זה מה? אם מותר לי ככה לחלק הזה שעברנו, כן, בשיחה הפרטית אמרתי, אני מהגר, לא נולדתי בארץ, נכון? אמרתי, והנה, אין לי חשש לגבי קיומה של מדינת ישראל. אני לא זקוק לזה, לא זקוק לא לחזון ולא זה, אני זקוק להמון דברים אחרים, אבל בדיוק לזה אני לא זקוק, מכיוון שזה חושף את החלק אולי הכי מעניין. ובעיית הלגיטימציה, ודאי שקיימת, יש אנטישמים, לא התפעלו יותר מדי, לא מהחוק היסוד וגם לא מההצהרה הזאת. יש גייס חמישי במדינה, אומרים לפעמים, כל הדברים האלה, כל הדברים האלה, אין להם באמת ביסוס, כי חוץ מאיתנו שהיום יש לנו בעיה, שמתי לב, למשל, שהליגה הערבית דווקא מכירה במדינת ישראל, מוכנה להכיר במדינת ישראל. ורוב גדול של מדינות העולם מכירות במדינת ישראל כמדינה שמממשת את הזכות הלאומית של העם היהודי וכן הלאה.
ניקח רק דוגמה אחת אולי לחוסר הביטחון. הרבה שנים חיינו עם הדגל כביטוי, ולי אין שום בעיה עם הדגל. עד שקפץ עלינו רוגזה של שרת החינוך, אם אני לא טועה, לימור לבנת, ובחוק הדגל שהיה קיים, חייבים היום על כל מוסד ציבורי ובכל משרד ציבורי לשים אותו. אני הרגשתי מאוד זהות עם הדגל הזה, גם כשהוא לא התנופף מאחוריי, כשהייתי נציב שירות המדינה. הייתי נציב שירות המדינה, לא עכשיו. אין צורך. אין, למה לנפנף כל כך? מה, כי אמריקאים שמים דגל על כל בניין? בסדר, המדינה לא, מי יודע, חזקה בזהות של האמריקה, כן? למרות שכולם מתפעלים ממנו. אני אמרתי, אני לא אכנס לזה, קצת פסיכולוגיה, הסיבה לאובדן הדרך, לאובדן הביטחון, זה אולי איזשהו אובדן האמון בצדקת הדרך, אם המותר לי לקשר. נימוק השני הוא נימוק שיותר מטריד אותי. כן, שוב, בסדר. עם חוסר ביטחון אני לא יודע איך להתווכח. ההצעות לחוק הלאום מוציאות קולקטיבי. לא יעזור שום דבר. כמה תעלולים וכמה נפתולים שיעשו, זה הוצאת לא יהודים מגבולות הלגיטימיות של הקולקטיב. לא במסמך של רותי, אבל בפירוש בהצעת החוק. בבקשה. הצעת חוק ישראל, מדינת הלאום העם היהודי. סעיף ראשון, מדינה יהודית. סעיף שני, המטרה של החוק. שימו לב, המטרה. אחרי שהיא הוגדרה, אני מקריא. חוק יסוד זה מטרתו להגדיר את זהותה של מדינת ישראל כמדינתו של העם היהודי, כדי להגן בחוק יסוד ערכים אלו ברוח העקרונות שבהכרזה של מדינה, של, על מדינת ישראל. המטרה היא יהודית. לאחר מכן בא סעיף די קצר, מדינת ישראל תהיה בעלת משטר דמוקרטי. אפשר באמצעות לוליינות מילולית לקשור את הדברים האלה? ברגע שהגדרת אותה כמדינה יהודית, כל לא יהודי לא מרגיש חלק מתוכה. הבאים לא ירגישו חלק מתוכה. ודאי שהערבים לא ירגישו חלק מתוכה. יש כאן אזרחים שאנחנו אומרים למדינה לא שייכת אליכם. היא לא שלכם. ולא יעזור אם נגיד שלושה מרכיבים, בני אדם, אזרחים, יהודים, ברגע שאנחנו אומרים את זה, יקרה בדיוק מה שקרה ליהודית ודמוקרטית, היהודית בהגדרה גובר, או כפי שנכתב במסמך, יוצרים ניגוד מלאכותי לגמרי בין יהודית לדמוקרטית. הוו הזאת שתולים עליה, בעברית הרי יש וו חיבור ויש וו היפוך, כן? אז המדינה לא נעשתה יהודית יותר כתוצאה מזה, אז אני אומר לכל אלה שמאמינים בחקיקה כאמצעי לקבע זהויות, היא בוודאי לא נעשתה דמוקרטית יותר, היא נעשתה ווית יותר. פסקי בית המשפט העליון בנושאים האלה הם לא חומר שאני נותן לתלמידים לקרוא, אין עליהם גאווה גדולה. העבירו לבית המשפט להחליט מה זה הווה הזה. המדינה היא כבר קיימת, היא לא צריך לקרוא לה יהודית. המשטר שלו דמוקרטית, כפי שנוסח כאן נכון, ואין צורך להכריז על זה. אלא יש כאן פחדים מרוב לא יהודי, אני שם לב שמייבים בזמן האחרון יהודים, בני מנשה גילו אותם, כדי לעבות את השטחים ואת הערים המעורבות, זה אותו חוסר ביטחון. הספק הזה מתגנב, בין השורות גם למסמך שלך. תרשי לי להקריא קטע. מרכיב היהודיות בחזון המדינה קשה לבני המיעוט הערבי בישראל. קשה? אומרים לה, המדינה לא שלכם, זאת המילה? קשה? זאת הצהרת, המדינה לא שלכם. המדינה היא של העם היהודי, בלבד. אז אחר כך אומרים, כן, תהיה דמוקרטית וכן הלאה וכן הלאה. אם יוחלט על מלאך של עיגון חוטא וכן הלאה וכן הלאה, תשמר את המטרה היא לשמור את הלכידות היהודית ובארץ בעולם, ויגלה, כן, גישה הוגנת, נדיבה ומכילה לבני המיעוט הערבי. נדיבה? זאת המילה מאוד פטרונית. הם אזרחים, הם לא זקוקים לנדיבות. זה פחות או יותר באותו הכיוון
של אנשים שדורשים מאזרחים להצהיר על חוק נאמנות. יש כאלה, כן? מבקשים איתנו לפני שאנחנו מטילים פתק בקלפי להביע נאמנות למדינת ישראל. אתם יודעים באיזה משטרים דרשו את זה. ואני לא רוצה לחזור איך דרשו את זה. מה היה צריך לעשות בגרמניה הנאצית לפני שהטילו את הפתק? אנחנו האזרחים, אנחנו קובעים למי אנחנו נאמנים. אף אחד לא, לא יטיל עלינו נאמנות לפני שאנחנו מצביעים. אני אומר עוד שני דברים, אם יש לי עוד זמן. אני אחזור אחר כך. סליחה? שלוש. שלוש דקות זה טוב. תראו, אני חרד מהמרכיב הזה, בהצעת החוק בוודאי, אבל גם אפילו שלא בטובתנו שתתגנב גם לניסיון להגדיר את החזון הזה על שלושת מרכיביו. המרכיב בסופו של דבר שמטריד זה לא שאנחנו בני אדם, לא שאנחנו אזרחים, אני לוקח מהמסמך, אלא המרכיב שהוא מטריד הוא המרכיב היהודי. ולכן כל הצהרת חזון סופו של דבר שתתפרש כניסיון לבוא ולהגיד אין מקום ללא יהודים במדינה. אני אומר את זה אולי אפילו יותר קשה, אני חושב שאנחנו צריכים לבחון את עצמנו, האם יש לנו מקום בליבנו ללא יהודים במדינה הזאת של הלאום היהודי. שימו לב שאמרתי בליבנו, לא בספר החוקים ולא בחוקה, אלא בליבנו. האם אנחנו מוכנים לחלוק את המדינה הזו עם אזרחים שאינם יהודים? שם השאלה, ועל זה אין תשובה גם במסמך שלך. ואני אגמור במאמר, אני מגדיר את עצמי כציוני, שלא יהיו לכם ספקות. ציוני. מהזן הזה, לא ארכי ציוני, ולא אינפלה ציוני, אלא ציוני. עכשיו למה? מכיוון שאני חושב שזכותו של העם היהודי תהיה לו הגדרה עצמית. מהי הציונות שלי? הציונות של המאה ה-21. היא לא חוזרת למאה ה-19. חלק מההגדרות האלה הם ישר צנחו אלינו מהמאה ה-19. גם בספר של אמנון רובינשטיין ואלכס יעקובסון, שמוכיחים שלכל העמים יש זכות הגדרה עצמית, ובחוקה הזאת מופיע שיהודים, שאנגלים הם קצת דתיים. בסדר, אנחנו לא באביב העמים יותר. המדינה ישנה, היא קיימת. אנחנו נמצאים במאה ה-21, אנחנו צריכים להגדיר מחדש את שלב ב' ג', וזה לא אנחנו עכשיו בסי מה שהיה ב-48, אנחנו בשלב הזה של ההגדרה מחדש מהו אותו לבנות ולהיבנות. הבנייה נעשתה, עכשיו צריך להיבנות. וכדי שציונות מסוג זו שאני רוצה תתממש, אין צורך בהגדרות חדשות של, של היהודיות. מה שיש, אני חושב, יש לנו בעיה אמיתית עם דמוקרטיה, יש בעיה אמיתית עם הכללת כל האזרחים, זו לדעתי, זו היא הציונות החדשה. תודה. תודה לך, ועכשיו אני אביזון להשיב. אני קודם כל תודה שזאת הפעם הראשונה מאז שאני קיבלתי על עצמי את המשימה, קיבלתי את ההמלצות, שאני משתתפת בדיון כזה. אני מאוד מאוד שמחה על זה. שאני חושבת שזה באמת מראה למה הדיון הזה חשוב ומורכב. ואני אעשה פה דבר עד פה, והוא נותן את... אני גם כן רוצה לחלק, כמו שאנחנו עד עכשיו, בין שתי השאלות. האם צריך חוק? צריך לדבר בחזון על המדינה היהודית. קו הגבול שבו אני חולקת על אביעד שחייבים חוק, שנורא חשוב חוק, אבל אני חושבת שזה גם לא נורא חוק, אז זה לא אסון אם יהיה חוק. חלק מהאנשים אומרים, אבל אני חושבת שרצוי לדבר קודם על החזון. אין ספק שהדברים העיקריים שאמר איציק הם לא קשורים לשאלה של החוק. אלא הם יורדים באמת לשורש התשובה שאנחנו נותנים לעצמנו, לא רק מול העולם, למשמעות של היהודיות של המדינה, שמותר ליהודים שתהיה להם זכות להגדרה.
רוצה בכל זאת טיפה להגיד למה אני חושבת שאביעד ותומכי החוק. אני חושבת שהדוגמאות שהוא הביא הן דוגמאות נכונות. אבל אני חושבת שהדוגמאות האלה רק מראות את המורכבות של הנושא. למשל, בנושא של איחוד המשפחות ובנושא של המאגרים, אחת מהסיבות העיקריות שהנושא לא עלה לדיון בבית המשפט, לא היה מפני שבית המשפט לא חשב שהוא רלוונטי, אלא מפני שהמדינה שמעלה טענות בבית המשפט לא העלתה את הטענה הזאת. זה שהמדינה לא העלתה את הטענה הזאת, אני מסכימה עם אביעד, הוא דבר שאומר שהמדינה הרשמית, הפרקליטות, מקבלת בעצם את העמדה של איציק. שאנחנו יכולים להגן על היהודיות של המדינה בלי להצהיר עליה, שאפשר להתחפש. ואני רוצה לספר לכם סיפור מההיסטוריה של מדינת ישראל. שקמה מדינת ישראל, מאי 1948, לא היה חוק אזרחות במדינת ישראל. הבחירות הראשונות במדינת ישראל נעשו על סמך תושבות, לא על סמך אזרחות, כי עוד לא היה חוק אזרחות. חוק האזרחות שהכינו במדינת ישראל היה חוק אזרחות ניטרלי. לא דיבר לא על יהודים ולא על זה ולא על שבות ולא על שום דבר. עכשיו, היה ברור לכולם, וגם בהכרזה כתוב פעמיים, שקיבוץ גלויות ותהיה פתוחה ושיבה ושבות וכל הדברים האלה. אבל הם חשבו שלא נכון להגיד את זה בחוק, כי זה ייראה לא טוב. זה לא יהיה ניטרלי. זה לא יהיה עיוור צבעים. וכאן ואהבתי שהיה אז יושב ראש ועדת חוקה, חבר ממשלה בתור המפתל, הוא אמר, חבר'ה, אתם לא מבינים משהו יסודי מאוד. אם אתם לא מוכנים להכריז שיש זכות ליהודים לבוא בארץ ישראל, אתם לא מוכנים לפרוט את מה שאמרתם בהכרזת העצמאות ללשון של חוק. ואז הוא שכנע את האנשים, ואז הם הפרידו. הם עשו את חוק השבות, 1950, שדרך אגב אמרו, את צריך לעשות אותו ולא לשריין אותו, ושאי אפשר יהיה לשנות אותו, ובן גוריון אמר, לא, אנחנו קיבלנו את החלטת הררי, אין אצלנו חוקים משוריינים. אי אפשר יהיה לשנות אותו, כי זה, מה זאת אומרת, זה חוק האבן השתייה והתשתית של המדינה, אבל אנחנו עושים את זה חוק רגיל. אבל כתוב בפירוש, כל יהודי זכאי לעלות ארצה, מפני שהם הבינו שאם הם לא מוכנים להגיד את זה בצורה הזאת, זאת אומרת, הם בעצם אומרים, אין במדינה הזאת זכות של עדיפות בהגירה ליהודים. זו מדינה שמתיימרת להיות עיוורת צבעים. אני חושבת שהאמירה הזאת של והפטיג הייתה אמירה מאוד נכונה. ואני חושבת שהאמירה הזאת של והפטיג נכונה היום יותר ממה שהיא הייתה נכונה אז, מפני שהיום הנטייה להצניע את היהודיות של המדינה אצל אנשים כמו איציק, וגם אצל אחרים, אבל אצל אנשים כמו איציק שמאמינים בזכותם של יהודים למדינה, אבל הם מאמינים שכבר יש להם מדינה, הם כבר רוב בה, וזה מספיק, לא צריך כל הזמן לתקוע בחצוצרות. אם יהודים לא מבינים שהרצון לקיים פה את המקום היחיד בעולם שבו ליהודים יש רוב והגדרה עצמית יהודית, הוא דבר מתמשך. זה לא דבר שקמה המדינה והוא הסתיים, אלא הוא דבר שמתמשך, אז יש לנו בעיה אמיתית של היכולת של המדינה הזאת להגן על התנאים הנדרשים כדי שהיא תוכל לתת הגדרה עצמית ליהודים. עכשיו, רגע! עד מתי? עד אין סוף, כל עוד זה נחוץ. טוב, אל תתחיל. רגע. עכשיו מתעוררת השאלה שאביעד באמת לא התייחס אליה. ההכרזה מניחה שהיהודיות הזאת מתיישבת עם דמוקרטיה ועם שוויון אזרחי מכיל. שזה מתיישב עם הזמנה למיעוט הערבי בישראל כמיעוט. לא כרוב. לא כמי שיכול להיות רוב, שמותר לו לנסות להיות רוב. שהוא יכול לטבוע עברון צבאיו כדי להיות רוב, אלא המיעוט שיוזמן להיות כאן אזרח שווה ושותף מלא במפעל המדינה. ומה שאיציק אמר הרגע בצורה מנומסת, הוא בדיוק הטענה היסודית שעומדת בזכות, ביסוד הוויכוח הזה. כי הוא אמר, ברגע שאנחנו מגדירים את זה כמדינה יהודית, מגדירים את זה, לא אומרים, וככה פה מחזיקים את זה, זה מסתירים.
ברגע שאנחנו אומרים את זה, אמרנו לה, מיעוט ערבי, אתם לא שייכים. אני מתנגדת לאמירה הזאת באופן נחרץ. המיעוט הערבי במדינת ישראל הוא אזרח בזכות, הוא שווה בכל לאזרחי מדינת ישראל. המעמד המרכזי, המעגל הזהות המרכזי של מדינת ישראל כמדינה דמוקרטית וכמדינה יהודית, הוא מעגל הלכידות האזרחית השווה של כל אזרחי המדינה. אבל זה יכול להתיישב עם מדינה יהודית, רק אם בתוך מדינת ישראל יש רוב יהודי, שנותן שוויון מלא למיעוט הערבי החי בו כמיעוט ערבי גאה. אני אמרתי, קשה להם לקבל את היהודיות, מפני שאני לא רציתי לסגור בפני המיעוט הערבי את האופציה להגיד, אנחנו בדרך כלל רוב, אבל לפעמים אנחנו גם מיעוט, וכשאנחנו מיעוט במדינה, אנחנו מכבדים את הזכות של הרוב להגדרה עצמית. כן, המדינה הזאת שאנחנו חיים בה, לא רצינו את זה. היינו פה רוב, נהיינו מיעוט, יש לנו היסטוריה קשה. קשה לנו עם הדבר הזה מאוד. אל תצפו מאיתנו להיות ציונים, אל תצפו מאיתנו לאהוב את זה, אל תצפו מאיתנו לתת לזה לגיטימציה. אבל אני כן מצפה מהאזרחים הערבים במדינת ישראל, הפלסטינים במדינת ישראל, לרצות להמשיך לשמור על הזהות הפלסטינית שלהם, אבל לכבד את העובדה שבמדינה הזאת יש לא רק אנשים שמתעניינים בזכויות הפרט שלהם, אלא כמו שהם מתעניינים בזכויות הקבוצה שלהם, גם הרוב היהודי בא הנה על מנת שיהיה לו פה המקום היחיד בעולם שבו הוא רוב שחי במולדתו ושולט בגורלו, וזה ההיגיון של החלטת החלוקה. כי החלטת החלוקה רצתה לתת לכל אחת מהקבוצות הלאומיות בית לאומי. אז עכשיו האמירה של איציק בעצם היא, אל תתקעו בחצוצרות. אני מסכימה שלא צריך לתקוע בחצוצרות. יותר מזה, אני מסכימה שאנחנו במדינת ישראל לא עושים די כדי לשדר קבלת פנים, כבוד ושוויון למיעוט הערבי באופן פרטיקולרי וזכויות אישיות ובזכויות קבוצתיות. אבל המחיר של זה איננו להצניע, לדלל, לוותר על ההתמשכות של היסוד של המדינה היהודית. עכשיו, איציק אמר ככה באגב אורחה, ואני חושבת שזה קריטי, זה נורא חשוב. הוא אמר, לא צריך יהודית דמוקרטית זכויות אדם, כמו שאני אומרת. מספיק יהודית ודמוקרטית. לא ולא ולא ולא. כי זה כאילו יוצר את ההרגשה שיהודית זה פרטיקולרי, זה בצד אחד, ודמוקרטית וזכויות אדם זה הטובים, האזרחיים, העברי צבעים, הלא פרטיקולריים בצד שני. קודם כל, דמוקרטיה זה פרטיקולרי. דמוקרטיה זה לא זכויות אדם. דמוקרטיה זה הדמוס. הדמוס במדינת ישראל איננו כל האנשים. הדמוס במדינת ישראל הוא אזרחי מדינת ישראל שיש בהם רוב יהודי שרוצה שהמדינה הזאת תמשיך להיות ביתו הלאומי. לא רוצה להפלות את הערבים, לא רוצה לגרש את הערבים, לא רוצה לא לכבד את הערבים, חלק אולי כן, אבל לא כחזון המדינה, אבל הוא רוצה להיות עם חופשי בארצו ורוב ששולט בגורלו. כן, הוא רוצה להיות, זה נכון, זה קשה, זה קשה, זה קשה מאוד. אבל אי אפשר להתחמק מלומר את הדברים האלה אם אתה רוצה להיות הגון. עכשיו, אני מוכרחה להגיד לאיציק, שאני בכלל, את העניין הזה אני פשוט לא מבינה. הציונות של המאה ה-21, הניטרלית, האזרחית, אנחנו חיים בעולם, לא רק במזרח התיכון, שסייקס-פיקו נעלם, כל מדינות הלאום מתפרקות כאילו, כל המדינות האזרחיות מראות שהן מתפרקות לאלמנטים הפרימורדיאליים, האתניים, הדתיים, הפנים-דתיים, הכי אלימים והכי קשים, ואם אין לך מדינה חזקה שיכולה לרסן את הדבר הזה, אין לך קיום. אין לך קיום, יש לנו פה מלא מדינות נכשלות, מדינות שלא נותנות לתושבים שלהם לא ביטחון במובן הבסיסי ביותר, שלא לדבר על זכויות לחופש ביטוי והגדרה עצמית וכל הדברים, לרווחה וזה. חבר'ה, תסתכלו על העולם, אבל מילא המזרח התיכון, סביבנו, על הגבולות שלנו. תסתכלו על אירופה. אירופה היום מתפרקת למדינות זהותיות, ואלה שאין להם מאבק זהותי, הן מדינות
לא יודעות איך להתמודד עם התרבות שלהם. יש לנו היום בעולם מתח מאוד גבוה, חוקי הבורקה של צרפת, מדיניות ההגירה המשתנה במדינות אירופה, העלייה הקשה של הימין האירופי היא לא רק תוצאה של פתאום גזענות, אלא היא תוצאה של מגמות דמוגרפיות ותרבותיות שמאיימות על הזהות של הקהילות התרבותיות באירופה. יש לנו מאבק על זהות. עכשיו, אני חושב שמדינת ישראל, מכיוון שהיא התחילה ממאבק על זהות, היא במצב הרבה יותר טוב להתמודד איתו. אני לא רוצה שאנחנו נתרגם את זה לחוק, מפני שאנחנו קודם צריכים לתרגם את המתחים הפנימיים בין מרכיבי החזון בשיח שלנו התרבותי. אני אסיים בלהגיד משהו על חוסר ביטחון ועל זכויות אדם. אני פגשתי הרבה מאוד אנשים, ואני מודה שאני דיברתי עם איציק, הייתה לנו שיחה מרתקת, ואני מודה, אני מקנה באיציק. אני מקנה באיזשהו מקום באיציק, מפני שהוא באמת פחות פוחד ממני. אבל מה לעשות שהפחד שלי הוא משקף את תפיסת המציאות שלי? לא. לא. לפסימית, זאת התירוץ של הפסימית תמיד. אנחנו מציאותיים. איציק, יפה. הוויכוח הוא על מה היא המציאות. ואני מקנה באיציק שיש לו תפיסת מציאות כל כך נעימה, אבל אני לא יכולה להתכחש כאדם אחראי, כאדם שיש לו אחריות לא רק ליהודים, אלא גם למיעוט הערבי שחי כאן, אני לא יכולה להתכחש לעובדה שתפיסת המציאות שלי היא שונה. עכשיו, יש גם מפחידנים מקצועיים שההפחדות שלהם מוגזמות. אבל זה לא הכל נפלא או הכל קטסטרופה מלחמת עולם, אלא זה עניין מורכב שצריך להתמודד איתו בכל מורכבותו. אז זה עניין של חוסר הביטחון. אז אני חושבת שאתה בעצם בצורה מצוינת מדגים את העמדה שאני חושבת שהיא באמת העמדה שמביאה את האנשים כמו אביעד לרצות שיהיה חוק יסוד. מפני שיש ויכוח חזוני שאיננו מתנהל. ויש ויכוח על תפיסת המציאות שאיננו מתנהל. ואני אסיים במשהו על זכויות האדם. אמרתי שאני לא רוצה שדמוקרטיה וזכויות אדם יהיו יחד. כי זכויות אדם זה באמת אוניברסלי. דמוקרטיה וזכויות אדם, זה צריך להיות שלושה. למה זה צריך להיות שלושה? כי כל תרבות, כי כל חברה, כי כל מדינה, לא חשוב מה הדמוס שלה, חייבת להגן על זכויות האדם. זה דבר יסודי בכל תרבות. תרבות שאיננה מבינה שהיא חייבת להגן על זכויות האדם, היא תרבות בסוף שתהיה כושלת. וכל תרבות גדולה, כולל התרבות היהודית והמוסלמית, הם תרבויות שיש להם בתוכן המשאבים של המתחים בין פרט וקהילה. יש להם זכויות אדם. זה לא סתם שאנחנו בגאווה אומרים שאנחנו נתנו מסרים כלל אנושיים של זכויות אדם בתנ"ך. חזון הנביאים הוא מסמך מרשים ביותר של זכויות אדם ואחריות סולידריות חברתית לצדק חברתי, לחברת מופת. יש גם האלמנט הזה ביהדות ובכל תרבות אחרת. ולכן הטעות הזאת שאנחנו אומרים, יש יהודות פה, ויש דמוקרטיה וזכויות אדם פה, ואם אנחנו רוצים להיות יותר יהודיים, אנחנו צריכים להתנער מזה, לא ולא. אני רוצה שהמדינה הזאת תהיה יהודית במובן הזה, לא במובן המפלה, לא במובן השוביניסטי, לא במובן הבדלני. צריכה להיות יהודית, פתוחה, רוב יהודי, עצמאות יהודית, הגדרה עצמית יהודית, ששומרת על הדמוקרטיה. ועל הזכויות האדם של יהודים לא אורתודוקסים וזה, גם בדת ומדינה, גם ביהודים ערבים, בכל הדברים האלה יש הרבה לעשות, אבל לא במונחים הסלוגניסטיים של אם אנחנו רוצים להטיל את המטוטלת, אז הדרך היא להזיז אותה מהיהודיות יותר אל הדמוקרטיה. לא ולא. הדרך היא להישאר עם היהודיות במובן הזה, ולשלב אותה עם המשמעויות הרציניות בתוך התרבויות, גם בתרבויות של הלא יהודים, גם ברפורמים, גם באורתודוקסים.
לראות איך אנחנו עושים את הדבר שבהכרזת העצמאות הם ידעו לעשות רק היהודים, ואנחנו צריכים לעשות אותו עם היהודים והערבים. איך לדעת להכיל את המחלוקות שלנו, לא לבטל אותם, הם לא תיעלמנה. אנשים כן יפחדו, אבל הם יהיו מוכנים יחד לחבר מאמץ משותף כדי להגיע למקום שבו יחד ננסה לממש את כל המרכיבים האלה. גם את היהודיות, גם את הדמוקרטיה וגם את זכויות האדם. אני חושבת שאפשר, אני חושבת שזה מה שמלהיב בחזון הזה, ולכן אני חושבת שכל ניסיון להראות את זה שאחד חייב להיות על חשבון השני, מחליש את חזון המדינה ולא טוב ליכולת ההישרדות והשגשוג של המדינה. תודה רבה. עכשיו מה שנעשה כרגע זה שנפתח את הדיון לקהל, ואחר כך נבקש מהמשתתפים להגיב בסוף הדיון שוב. אני רוצה לשמוע אם יש לכם אמירות שאתם רוצים להגיד, או שאלות. ואחר כך, כן, בסדר. לשים באמת על השולחן את המחלוקות ולנסות לרבע מעגלים ולעגל ריבועים, ובהרבה להט כמו שראיתם ברגעים האחרונים, ואני מאוד מאוד שמחה ל2-3 דקות האחרונות שלך, כי עד עכשיו הדיון שאני שמעתי מדוקטור בקשי וממך היה, אם לתרגם אותו במילה בוטה, דמוגרפי. כאילו, לא מסתננים, לא איחוד משפחות, לא זה, כי המשמעות של מדינת לאום יהודית, שיהיה לנו רוב יהודי. בעיניי, המשמעות של מדינת לאום יהודית היא בדיוק הדברים שאת אמרת בסוף, ואני חושבת שעל זה צריך לדבר. ולכן אני לא משפטנית דגולה, אני חושבת שאין היום מקום לחוק לאום, כי אנחנו עוד לא הגענו בכלל לדון בצורה רצינית במשמעות העמוקה באמת של מה זאת אומרת שתהיה פה מדינה, אני לא אומרת מדינה יהודית, מדינת העם היהודי וכל אזרחיה. ועם כל השנים של הדיונים בחדר הזה, בחדרים אחרים, ברחבי הארץ והעולם, עוד לא הגענו לשם, ואני רואה בזה גם יופי מסוים מהיכולת שלנו להמשיך ולדבר ולהתווכח ולדון ולהמשיך לחיות ביחד את חיי היומיום ואת הפרקטיקות של היומיום שהן מנותקות מהעימות הזוועתי שראינו בטלוויזיה של מה שליברמן אמר לאיימן עודה. אני חושבת שזה היה פשוט משהו מנותק מההוויה היומיומית של כולנו פה, ו אני חשבתי שזה לא הדיון שלנו פה, אבל שהמנחה פשוט הייתה צריכה להפסיק את זה באותו רגע. אבל זה, לכן אני חושבת שמה שאת מציעה, שיש לי גם ויכוח איתך על חלק מהדברים, ואני מסכימה גם, אני יותר נוטה לחושות של איציק, שמה שאת מציעה הוא באמת בסיס שצריך לעמוד במה שאתה אמרת, בסיס חינוכי, בסיס לדיאלוג עם יהדות התפוצות, בסיס לדיאלוג עם העולם, ולא בצורה של חוק. זה היה מאוד מעניין, אני חייבת להגיד, וגם מקומם. את מבקשת, רות, שתהיה פה מדינה יהודית בצורה לא מפלה. אמרת שאת רוצה שהמדינה תהיה יהודית בצורה שלא מפלה. אמרת שאת רוצה להכיל את המחלוקות. אבל עצם הוויכוח פה ועצם הדיון פה הוא דיון פנים יהודי לחלוטין. אפילו כאן, באולם הזה. וזה כבר מקומם בעיניי, מדיר, מפלה, ואין אפשרות לגשר על זה. אז אפשר להגיד שאנחנו רוצים מדינה יהודית, אבל בואו נגיד את זה בבירור שאנחנו גם מפלים. אין כאן שום ביניים, אין כאן שום דרך לגשר לעניין הזה. קודם כל אני רוצה להודות לכל המשתתפים. זה תמיד חשוב להמשיך את הדיון הזה, ואני דווקא כן חושב שהדיון מרגש.
למרות שלא, כמו שיעל אמרה, לא הצליחו להביא כאן לשולחן 10 מדיינים או 12, או שהיו פחות או יותר מייצגים מגזרים או דברים כאלה. זה לא שאלה של מגזרים. חקיקה איננה חזות הכל. אבל היא בטח גם לא הדרך לתקוע בחצוצרות. וכשמסתכלים על החברה הישראלית, ומרגישים את החברה הישראלית, ומנתחים ולומדים את החברה הישראלית, רואים שתוקעים כאן בחצוצרות, יש דרכים רבות מאוד מעבר לחקיקה. החקיקה בכלל מפגרת אחרי החצוצרות, שיום יום תוקעים כאן בעניין של תרבות ושפה, ודגל שהוא הטלית, והמנון שהוא התקווה, וכן הלאה, והסמל שהוא המנורה, וכל הדברים הללו. כלומר, הדברים האלה זאת מציאות, זאת מציאות, זאת מציאות תרבותית עמוקה, מגוונת, שמשפיעה אגב על כולם, על יהודים ולא יהודים, כלומר, גם המיעוטים, תרבותם מאוד מושפעת מכל הדברים הללו, ואנחנו יודעים את, את הדברים האלה. אז קודם כל נזכור את העניין הזה. אבל בחקיקה, ואני חושב שפה אולי צריך קצת להעמיק, בדברי הרקע של החוט, הדיברת מה קרה, אם נוסיף את הדברים של אביעד, מה קרה כאשר 32 חברי כנסת העבירו חוקי יסוד, לאן בגץ לקח את הדברים הללו. כלומר, כל פעולה גוררת תגובה. ולכן אני אומר שהחקיקה היא לא רק לא חזות הכל, אלא היא לפעמים מביאה את הדבר והיפוכו אפילו לכוונת המחוקקים. ואני חושב שגם אלה שיוזמים היום חוקי לאום שונים ומניחים אותם על שולחן הכנסת צריכים לזכור את העניין הזה. עכשיו כאן הוא עלה לפחות על ידי אביעד העניין הדמוקרטי. אז צריך לשאול את השאלה, מה יקרה כאשר מדינת ישראל, בישראל לא יהיה רוב יהודי? במצב הזה היא תפסיק להיות מדינת לאום. זהו, זה כל מה שיקרה פה. היא לא תהיה מדינת לאום. אם במדינת ישראל יהיה רוב יהודי או לא יהיה רוב יהודי, זה לא שאלה של החוק. כלומר, אז מה אנחנו נגיד? אבל יש לנו חוק, יש לנו חוק. כלומר, הבנו כבר שהצרה הגדולה מתחילה, נדמה לי זה היה ב-1992, בחקיקת יסוד כבוד האדם וחירותו, והכנסת המילים יהדות ודמוקרטיה אל תוך החקיקה הזאת. זאת כבר הצרה. כלומר, משם התחילו הבעיות. אז למה להמשיך את זה? כלומר, למעשה חוק הלאום הולך ומעצים דבר שהוא לא הכרחי. כלומר, יש לנו פה כל כך הרבה מציאות. כלומר, לכן אני אומר, אני הזדהיתי מאוד עם דברים שאיציק אמר כאן, אבל לא הבנתי, רות, את ההתקפה שלך על איציק, אבל יכול להיות שאת צודקת, אז אני יותר מזדהה איתך. לא, בנקודה... למה כל דבר נקרא התקפה? לא, הביקורת, ביקורת, סליחה. ביקורת, סליחה, סליחה. התנצלתי, התנצלתי. רות, כדי שזה לא יהיה התקפה שלך עליי, אז אני רוצה להגיד, התנצלתי. אבל אז נאמר ככה, ביקרת את הדברים של איציק, שכאילו יש כאן איזה ניסיון להסתרה. אין כאן ניסיונות להסתרה. אני חושב שגם איציק וכל אדם ואת וכל אחד מהיושבים כאן ולפעמים גם הרבה מאוד תושבים לא יהודים, מיעוטים במדינת ישראל, תורמים להעצמתה של המדינה היהודית. כלומר, זה אין כאן, יש כאן חצוצרות שאנחנו חיים בתוכם, שומעים אותם וכל הדברים האלה. ואני רוצה לומר, אני מאוד מאוד תומך בניסיון שלך לבטל את ההתנגשות בין היהדות של המדינה לדמוקרטיה של המדינה. אבל אני חושב שאת צריכה ללכת עוד צעד אחד ולבטל כל נימה של דיכוטומיה שבין. אפילו בתוך הדברים שלך שמענו מרכיבים כאלה ומרכיבים אחרים. ואני רוצה לומר ככה. באותו רגע שמדינת הלאום היהודית לא תשמור על זכויות אזרח, באותו רגע היא כבר לא תהיה מדינת לאום יהודית מבחינת התפיסה היהודית של המדינה. כלומר, לשם אנחנו צריכים לשאוף גם בשיח, ואם יהיה בסוף חזון, גם בחזון. אז קודם כל ורדה, ואחר כך שמעון, ואחר כך אני. אולי אחד הדברים שהכי הפתיעו אותי זה האמירה של רותי שלא התקיים דיון עד עכשיו. אני חושבת שזו אמירה
ממש חשובה, כי אותי מטרידים דברים קצת שהם מחוץ לדיון הזה, ומטריד אותי שהם מחוץ לדיון. אין בכלל דיון על האלטרנטיבות. יש לנו שלושה מושגים, מדינה יהודית, מדינה דמוקרטית ומדינת כל אזרחיה, שכמובן אף אחד לא הזכיר אותה, היא נמצאת שם בתוך החזון של האוכלוסייה הערבית. כל שלושת המושגים האלה מתויגים בצורה עמוקה. ונדמה לנו שאנחנו כולנו יודעים מה הם, אבל אני רוצה דיון, אני רוצה דיון אחר, אני רוצה, כן, אני רוצה הגדרה עצמית, אבל אני רוצה שיהיה דיון מה הם גבולות ההגדרה העצמית הזאת, איפה ההגדרה העצמית הזאת נפגשת עם, עם, עם מושג הזכויות, האם מדינה שאיננה מדינת לאום, דרך אגב ארצות הברית היא איננה מדינת לאום, היא חסרת זהות, אני לא מקבלת את זה, אולי יש מדינות שאינן מדינות לאום ויש להן זהות מסוימת, האם כפי שנאמר פה השפה זה עניין לאומי או השפה היא עניין תרבותי? אולי אם היינו מוסיפים את מושג התרבות, אולי היינו יכולים להרחיב קצת את הדיון הזה. אז אני מרגישה שיש צורך אדיר בדיון ויש צורך לפתוח את המושגים האלה שנדמה לנו שאנחנו יודעים מהם. היהדות שלי, אני בטוחה, היא לא היהדות של דוקטור בקשי, אני מרגישה מאוד מאוד יהודית, אבל אני בטוחה שזה משהו אחר לגמרי. אנחנו יודעים שיש שינויים תרבותיים וחברתיים במדינת ישראל שהופכים את ההגדרה שלנו בכלל של מהו יהודי למשהו אחר ממה שהוא היה לפני 20 או 30 שנה. אז בואו נדבר על זה, בואו נדבר כשאנחנו אומרים להכיל, מה בדיוק הגבולות האלה שבתוכן אפשר להכיל? ומה הם כאלה שבתוכם אי אפשר להכיל? אז הדיון הזה הוא פשוט רק התחיל, ואני באמת מקווה שיהיה לו המשך קצת יותר עמוק. אני רוצה להפתיע ולהגיד שאני מסכים עם הפרשנות של פרופסור גלנור, שהרצון לחוקק חוקים מביע חוסר ביטחון, אבל אני אפתיע עוד פעם ואגיד שאני לא מסכים לחלוטין עם המסקנה. זאת אומרת, מצד אחד ההבחנה שזה אולי מביע חוסר ביטחון, זה בסדר, אבל המסקנה היא לדעתי לא נכונה. אנחנו כולנו ברמה הפרטית מתנהגים בצורה אחת, וכשמגיעים לרמה הלאומית פתאום חושבים אחרת. ואני אדגים את זה באיזושהי דוגמה, אמחיש את זה באמצעות דוגמה מאוד, ואני מתנצל מראש שהיא כזו ארצית, אבל היא באה כדי להמחיש את העניין הזה של התנהגות שונה ברמות שונות. מתי אנחנו מתנהגים שונה ברמה הפרטית? כשיש לנו איזשהו חשש שמשהו עלול להתרחש בעתיד, אנחנו שמים, לוקטים איזושהי עמדה. במקרה הזה של הרמה הלאומית, מחוקקים חוק. במקרה של הרמה הפרטית, כשאנחנו חוששים שמה יחדרו לבית, יפרצו לבית שלנו, מה אנחנו עושים? אנחנו שמים פלדלת, אנחנו שמים כלב, אנחנו שמים מזעקה, שמים מצלמות, שמים מנוי להבטחה, לחברת הבטחה, אנחנו עושים מיליון ואחת פעולות כדי להגן על הבית שלנו. לא? גם שלט. מה? לא, לא, למרות שההסתברותית שהבית שלנו ייפרץ, הוא באחוז אפסי. אפסי, אבל אנחנו כולנו נוקטים בכל הצעדים הללו, או רובנו לפחות נוקטים, ולמרות שזה לא יפה, זאת אומרת, דלת מעץ מגולף היא יותר יפה מדלת פלדלת זה, אבל אנחנו עדיין עושים את זה, וזה. מבחינתי, החוק הלאום, הוא איזשהו פלדלת כזאת שאני שם, או אותם אמצעים שאנחנו כולנו שמים באופן פרטי, אבל ברמה הלאומית, כדי למנוע חשש שקיים, והוא אולי בהסתברות יותר גדולה מאשר החשש שיחדרו לבית של כל אחד מאיתנו. אני זוכר את זה, כשאבי זכרונו לברכה היה נכנס לבית והיה נועל כל פעם את השער, הייתי אומר, אבא, למה אתה נועל כל פעם את השער? יש דלת זה. הוא אומר לי, תנעל היום כדי שיהיה לך מה לפתוח מחר. טוב, אז אני אגיד את דבריי. חבל, אבל מה? יש לך משהו? יש לי הרבה, אבל בשתי דקות אני יכול להעביר את זה רק כסיסמאות. יש לי הרבה על הדיון פה, אתה יודע, אני אגיד דבר אחד, לא מתייחס רק דבר אחד,
שכאילו הדיון פה הוא האם החוק ישנה את זה, כאילו היום מדינת ישראל יש בה מצב דמוקרטי והחוק יהפוך אותה ללא דמוקרטית, כאילו הפקעת האדמות והגבלות העצומות על הערבים במדינת ישראל מאז הקמתה ועד היום נדרשו לחוק זה או אחר. אז אני אגיד כבר עוד שתי מילים, אני בוודאי לא חושב שישראל היא מדינת הלאום של העם היהודי, שזה טוב לנו להגיד את זה, אבל זה באמת כפי שציין דוקטור בקשי בראשית דבריו, זה כאילו השאלה שמחוץ לדיון כרגע, כי אנחנו דנים רק על הכוחות. לא ברור לי מי הדמוס, לא ברור לי מהי המדינה, כי הרי מה זה המדינה הזאת? זה המדינה, כל הזמן אנחנו חיים בדיון על מדינה שהתקיימה לכאורה עד 67, כן? לא ברור מהי המדינה. הדמוס, להגיד שהדמוס של מדינת ישראל הוא יהודי ארצות הברית, ולהוסיף בתוך זה את הדיבור על השפה העברית, זה אבסורד. יהודי ארצות הברית אינם פזורה לאומית של מדינת ישראל, אלא הם שום קשר לתרבותה, שום קשר לנעשה בה. יש להם זיקה עמוקה אליה, זה לא משנה את הזיקה העמוקה. יש לה זיקה עמוקה, ואני באמת מדבר מתוך מקום יהודי, כמו שאני מדבר מתוך מקום ישראלי. אז אנחנו ממציאים לעצמנו איזושהי מסגרת דיון על מדינת לאום. אני בהחלט חושב שמדינת לאום זה מושג בעייתי, כלומר, הביקורת על ישראל היא לא בשם איזשהו מודל אירופי, בשום דבר. אין ספק שהשאלות שהועלו פה חשיבות, קיומו של העם היהודי, המשך קיומו של העם היהודי הישראלי, הזיקה שלו אל התפוצות, כל זה, אבל ככה, זה פטנט להעביר לטשטש את השאלות האמיתיות של מדינת ישראל, לדעתי. טוב, אז אני אגיד את דברי ואני אנסה להיות קצר. תביטו, יש פה שני מושגים שונים של מדינה. אחת זאת מדינה אתנית, והשנייה זה מדינה ניטרלית. ואנחנו כל הזמן מתבלבלים בין המושגים של מדינה ניטרלית, שהיא מדינה שהיא ניטרלית לגבי הזהות הלאומית של כל אזרחיה. מדינה אתנית זו כמו המדינה הלטווית, שבה יש 51% לטווים ו-49% רוסים, ומחייבים את הרוסים ללמוד לטווית, אבל לא את הלטווים ללמוד רוסית. זאת אומרת שיש אפליה ברורה במדינה הזאת לטובת הזהות האתנית של הלטווית. עכשיו אני חושב שאפשר לגשר בדברים האלה, אבל בצורה הפוכה. כלומר, אני הייתי רוצה, כלומר, מה הסדר של הדברים? בוא נאמר ככה. אני חושב שהחוק העל של מדינת ישראל צריך להיות מדינה נויטרלית ודמוקרטית, אבל שהחוק השני צריך להתייחס לזהות המועדפת, כן, של הלאום היהודי. אבל אני אומר שאם אנחנו שמים את היהודי ואת הדמוקרטי באותו שווה, לדעתי זה לא נכון במציאות שאנחנו חיים בה. אני חושב שהדמוקרטי זה האבן הפינה, אבל זה לא סותר את העובדה שבמהלך שני אפשר לחוקק חוק שני, או אמירה שנייה שכן מדגישה את הזהות התרבותית היהודית של העם הזה. ולמה תרבותית? מפני שזהות לאומית היא לא זהות דתית. יש אמנם את הארמנים ואת הטיבטים, אבל אנחנו מתקשים מאוד עם יהדות ארצות הברית. בדיוק זה, אם אנחנו רוצים קשר ליהדות התפוצות, אנחנו לא נוכל ללכת רק על זהות שהיא סגורה בתוך היהדות האורתודוקסית, וזה אומר שאנחנו צריכים לעבור גם שינוי במה זה הזהות היהודית, אם אנחנו רוצים לקיים אותה יותר מכוללת את היהדות הישראלית. לכן אני חושב שהצורה לפתור את זה, זה בעצם לעגן קודם כל את החוקים הדמוקרטיים והניטרליים, ואחר כך להגיד שבחינוך שלנו אנחנו כן מדגישים את העברית ואת האלמנט התרבותי היהודי. עכשיו אני אקח את הסדר ההפוך של הדברים, אנחנו ניתן קודם כל לפרופסור גנור, אחר כך לדוקטור בקשי, כי הם דיברו בסדר הפוך, ואחר כך לפרופסור גביזון. אז איציק. כמה זמן אתה נותן לנו? אני נותן לכל אחד מכם 5-6 דקות, 7 דקות, לא מה כמה שאתה רוצה. אני אענה קודם כל לשאלות שהופנו אליי. כן. שמעון שאל לגבי חוסר הביטחון. זה נוגע בשאלה בכלל של היכולת שלנו להתגבר על בעיות באמצעות ספר החוקים. פה רותי ואני נמצאים ביחד בצד השני של המתרס, שנינו מתנגדים למשפטיזציה, תוך תפיסה עקרונית שדברים שאפשר להסדיר אותם במסגרות לא חוקיות, נורמות וכן הלאה, עדיפים תמיד, וכמו שהבריטים אומרים, נורמה אחת טובה שווה מהרבה מאוד חוקים. לכן אני רואה בכלל את הניסיון בחברה הישראלית להפוך דברים לחקיקה או בפסיקה, חלק מאותו אי-ביטחון, ואתה הדגמת את זה יפה בדוגמה שנתת. כלומר, אתה רוצה פלדלת, אבל לא הגדרת מהי הסכנה העיקרית, אתה הגדרת סכנה אחת,
אנשים שיבואו מבחוץ. זה מאוד רלוונטי לדיון, מכיוון שהוויכוח ביני לבין רותי ולבין דוקטור בקשי הוא מה הסכנה. אני לא חושב שאין בכלל סכנה בעניין הזה של היהודיות. אם הסכנה הזאת הייתה הכי גדולה, הייתי שוקל, בכלל לא חושב ככה. לכן, איך קראת לזה? את ההגנות הייתי בונה במקום הנכון. באמת, לשים את ההגנות מתחת לפנס. השאלה ששניכם העליתם, גבי ונוני, זה לגבי מהות המדינה, באמת אין זמן עכשיו להתחיל אפילו. זה נכון שאנחנו עדיין פה, עדיין אולי יחד עם הצרפתים, אני חושב הכי אתטיסטים שאני מכיר. אתטיסטי במובן הזה שאנחנו מצפים מהמדינה. המדינה תהיה יהודית, המדינה אף פעם לא תהיה יהודית, אולי החברה תהיה יהודית. המדינה תהיה דמוקרטית, לא תהיה דמוקרטית, אלא שלטון דמוקרטי. המדינה צריכה להתחיל לחשוב במושגים נייטרליים יותר מה ששניכם חושבים. היא, ככל שהיא מתבגרת יותר, היא הופכת יותר, היא הולכת בכיוון שלך. בהתחלה זה אתני, זה ברור, ככה זה התחיל, ולכן אמרתי, ההשוואות האלה שנעשו כאן עם מדינות בעבר, אני מצטער לומר את זה, זה מחזיר אותנו ל-14 נקודות של הנשיא ווילסון, אחרי מלחמת העולם הראשון. ככה אני לפחות רואה את הדיונים האלה. על הנושאים האלה, כן, אנחנו היום צריכים להיות מדינה פחות אתנית במובן הזה, אלא יותר מדינתית, ולכן יותר אזרחית. עכשיו, את הזמן אני אנצל קצת לענות לרותי, שגם אני מקנה בך. כלומר, התקווה שלך, או האמונה שתוכלי לשלב את שלושת הדברים האלה, והם ישתלבו, מבלי שעצם הניסיון יוצר את ההנגדה, מעורר קינה. אני אתן לך רמז למה זה לא יקרה, ואז האמירה הזאת שאני, הגישה שלי לא כך אחראית, היא אולי, כלומר, איך נתפסת העמדה שלך בציבור? לא נתפסת כעמדה ניטרלית. באופן כללי, סליחה, אני בסדר. אם היא הייתה נתפסת כעמדה ניטרלית של מישהו שאומר, יש בכוחנו לשלב, אנחנו נהיה מדינה יהודית לזה, ונהיה אזרחית לזה, ונהיה כל אזרחיה, זה לא נתפס ככה. מכיוון שהיום, כאמור, וזה לא ניתנה תשובה, המטוטלת לא נמצאת במקום שאתם מדברים עליו. המטוטלת היא במקום המסוכן, ואתם חייבים לתת תשובה מה עושים, מתוך אמונה שכולנו פה שותפים לזה, שיש בעיה אמיתית, עם הנשמה הדמוקרטית, לא עם החוקים, עם הנשמה הדמוקרטית של הציבור במדינה הזאת. ולזה אין לך תשובה בינתיים. עכשיו, כתוצאה מזה, מה שקורה כל פעם ששמים שניים ביחד, כי נוצר ניגוד, שמו יהודית ודמוקרטית, נוצר ניגוד, וגם פה אנחנו מסכימים לגמרי, נוצר ניגוד לא נכון, לא אמיתי, לא, אין ניגוד ביניהם. מדינה דמוקרטית אוהבת הרבה דתות, אוהבת הרבה הבדלים וכן הלאה, ואצלנו השאלה הזו, מה אתה, יותר יהודי, יותר דמוקרטי, נולד מכל מיני דברים אחרים, בין השאר מתוך ההנגדה הזאת. מדינה יהודית ודמוקרטית, כל הזמן שואלים מה אתה יותר. התשובה היא, אוהבת שני העליות. אבל זה לא במציאות, אני נמצאת במציאות שאני מקנה, אבל היא לא קיימת. ולכן ההצעה שלך, מתי אתה מטוטלת בכיוון הלא נכון. היא מאוד מסוכן. אותו דבר לגבי זה, פתאום מצאתי הנגדה חדשה, דמוקרטית וזכויות האזרח. אנחנו פה חלוקים מאוד. דמוקרטיה, הנגדה אמרתי. דמוקרטיה כוללת את כל הדברים הטובים שאמרת, זכויות האזרח. למה ליצור כאן הנגדה? עכשיו ישאלו אותנו, מה אתה יהודי יותר, אוהב זכויות אזרח יותר, או דמוקרטי יותר? בשביל מה? בשביל מה ליצור את זה? התפיסה הצרה מדי של דמוקרטיה. אוהבת מיעוטים, דמוקרטיה אוהבת שינויים, והיא אוהבת, והיא מבוססת על התפיסה. מה זה דמוקרטיה? לא כך מסובך. דמוקרטיה יוצאת בתוך הנחה שבני אדם שווים, ולכן מגיעים להם זכויות. למיעוטים יש זכויות וכן הלאה, ולכן זה חלק מהותי. וכאן תיווצר שוב הנגדה מלאכותית. יש עוד דבר אחד שאני חייב לומר אותו. עכשיו, הדוגמה של העברית היא דוגמה מאוד טובה, ההדרה הזאת. אם היינו במצב כל כך רגוע, עברית כבר ניצחה. בסדר, נניח לרגע שאנחנו מקבלים את התפיסה שיהודיות יש לה בעיה. העברית במדינת ישראל ניצחה.
ואז מתוך אותה תפיסה, יש אנשים כאן שזו לא שפתם הראשונה, היינו באים ואומרים, ערבית היא שפה רשמית של מדינת ישראל. שימו לב, לא יודע אם היום את אומרת את זה או לא, ערבית היא שפה, לא שפה שנייה ולא משנית שפה. למה? כי אנחנו בטוחים בעברית. ולכן אנחנו לא רוצים עברית ביישובים הערביים. אנחנו רוצים עברית בתל אביב. המסר יהיה, אתם אזרחי מדינת ישראל הערבים, גם תל אביב שלכם. לכן אנחנו כותבים בערבית. הם לא צריכים אותה אגב. זה אמיתי. אם אתה בטוח בצורך. והנה אנחנו גם את העברית לא מוכנים אפילו את זה. וכל הצעות החוק שהזכרת, כולם, עברית יהיה שפה שנייה ומשנית, אבל לא צריך ערבית. מה? ערבית, כן. אנחנו מפחדים מערבית. הערבים מפחדים מהעברית, בצדק, הם לא מדברים, ואנחנו מפחדים מהערבית. לכן, אגב, מסמכי החזון אי אפשר לתלות אותם, אי אפשר לתלוש אותם מן המציאות, הם תגובה, הם תגובה ליהודיות המופרזת של המדינה, או לניסיונות לנשל אותם ממנה. זו תגובה. לא אהבתי את התגובה, פרקים ממנה לפחות. תודה אחרונה. כן, אני שמתי לב שהסביבה סוערת. לא, לא התעלמתי. אני יודע ש... אבל המסע הזאת שכל אירופה היא היום... יש באירופה היום מחלוקות מאוד גדולות. אירופה נמצאת... ‫הדרה מחדש של התפיסות ‫שהיו בבסיס הלאומיות של 200 השנים האחרונות. ‫זו הסיבה שאנחנו צריכים... היום לבוא ולומר, הנה אנחנו נקים את החומה מסביבנו במדינת ישראל, באמת. כך זה נשמע. את החומה האחת כבר בנינו. עכשיו אנחנו נשים עלינו כיפת ברזל, כדי שלא יפציצו מלמעלה, ונשים כאיזה משטח בטון, כדי שלא ייכנסו מתחת למנהרון, כן? זה לשם אנחנו הולכים. עם איזושהי הצהרה בדבר החזון של מדינה יהודית ודמוקרטית. באמת, זה לא עניין של אני אופטימי די. מדינה כזאת לא כדאי לחיות בה, רבותיי, אני לא רוצה לחיות במדינה כזאת. ולכן, במקום לחפש, אז הולכים וחפשים את ההפחדות של מזרח התיכון מסביבנו. נגדיר לעצמנו איזה מדינה אנחנו רוצים להיות. טוב, תודה רבה, דוקטור בקשי. דיברת על, בדברים שלך גם לפני כן, על הדרה, שאלת אם יש מקום לחלוק את המדינה, אך רות גם דיברה על החשיבות הרבה של שמירה על זכויות אדם, ואחרים פה אמרו שזה גם נובע ממדינה יהודית, מהרעיון של מדינה יהודית. ובכן, חד וחלק, אני לחלוטין מזדהה עם מחויבות מלאה לזכויות אדם. השאלה נשאלת, כשאתה מדבר האם יש מקום לחלוק את המדינה, זכויות אזרח, לא שמעתי. גם אדם, גם אזרח. אמרתי אדם. השאלה נשאלת היא, האם, איזה רכיב אתה רוצה לחלוק עם המיותר? וכאן אני רוצה לעשות הבחנה ידועה, מפורסמת, רבים עושים אותה לשניים, אני אציג את זה לפי המודל היותר קהילתי שמחלק לשלושה חלקים. יש את שאלת זכויות הפרט, זכויות של היחיד. במובן הזה, המדינה מחויבת בצורה שוויונית מלאה לכל אזרחיה, אחד. על בסיס הרמה הזו של הפרט, בדמוקרטיה, מישהו פה שאל מי הדמוס, אז חד וחלק, התשובה היא, הדמוס זה אזרחי המדינה, הפרטים, לא הקבוצות, וממילא גם לא יהודי ארצות הברית. חד וחלק. אז הרכיב הזה של הדמוס הוא רכיב שהוא קולקטיבי, אבל קולקטיבי שנגזר מהפרט. יש את הרמה השנייה, שזה הרמה של הזכויות הקבוצתיות, ברמה הקהילתית. אני בהחלט תומך בזכויות קהילתיות, גם לקבוצת הרוב וגם לקבוצות המיעוט. ובמובן הזה צריך לאפשר לטפח את כולם. עכשיו תשאלו אותי, האם אני אכניס סעיף זכויות קבוצתיות לחוק יסוד קהילתיות לחוק הזה, ככל שזה תלוי בי, או זכויות פרט נוספות, להשלים את מגילת הזכויות.
התשובה שלי ברמה הרעיונית, כן, ואכן בהצעות חוקה שהייתי מעורב בהם זה בהחלט הופיע, בהקשר של מערכת היחסים בין רשויות השלטון בישראל, חד משמעית לא. מכיוון שיש לי בית משפט, שכפי שגם כן עלה פה מאחד הדוברים, כשיש קולבים שהוא יודע לפתח מהם דברים שאני לא יודע לאן הם יגיעו, ולכן לעת הזו אני חושב שצריך להסתפק בשמירה לזכויות האדם שהיא קיימת ברמה המשפטית, לכל הפחות זה אני חושב שגם יצחק יסכים, שיש בישראל כיום. החוק, הצעת חוק יסוד ישראל מדינת הלאום לא מבקשת למתן שום דבר במהפכה החוקתית בתחום זכויות, בתחום זכויות הפרט. לגבי זכויות קבוצתיות, אז אין עיגון חוקתי בכלל, אין עיגון בחוקי יסוד, אבל בפרקטיקה דווקא מדינת ישראל היא מדינה שיש בה מערכת חינוך בשפה הערבית, יש בה, דווקא היא יודעת לשמור על זכויות קבוצתיות של המיעוט הערבי יותר מאשר לזכויות הפרט, באופן פרדוקסלי. ולכן במובן הזה, למרות שרעיונית אני בעד, אני בפועל בסשן הנוכחי הזה, לפני שיש לנו חוקה מלאה עם בית משפט הנוכחי הזה, נכון, יש לי קושי עם זה. יש את הרמה השלישית, והרמה השלישית היא הרמה של הזכות הלאומית. פה אתה שואל אותה אם אני מוכן לחלוק, התשובה שלי חד משמעית, לא. הרעיון של מדינת לאום, לחלוק את המדינה שאלה אחרת, פיזי, אני מדבר על לחלוק, גם מדינה הנתונה, לא מדבר על השטח שלה ועל הקמת עוד מדינה. אני יודע, במדינת לאום, אז מדינת לאום, הרעיון שלה שברמת הקולקטיב, ברמת שאלת המרכז של הזהות הלאומית, אכן יש קבוצה אחת שזוכה לממש בה את זהותה הלאומית, אחרת זה גם לי גם לך לא יהיה, גזור. ויש אנשים שאין להם בעיה אם גם לי גם לך לא יהיה, כי הם אנשים הלאומיים. אבל זה בסך הכל כפי שיש הוגים שטוענים בצדק, שמדובר באימפריאליזם של אותם אנשים שאין להם זהות לאומית, והם אומרים, אני דורש מכל האנשים האחרים שהזהות שלהם היא כן לאומית, להתיישר עם הקו שלי. זה עליי בטח לא מקובל. לגבי השאלה, דיברת על זה המובן מאליו, ביטחון עצמי. קודם כל, אני לא כך מבין בכלל את הקו הזה של טיעון של ביטחון עצמי. אם יש לנו ביטחון עצמי במחויבויות שלנו לזכויות אדם, לא נחוקק זכויות אדם, לא נאגן אותם, לא נבצר אותם. ב', אני באמת מסכים עם רות שזה בכלל לא מובן מאליו. אבל אני רוצה אפילו לחדד יותר אבל את הטיעון. לבוא ולומר שה... מדינת ישראל היא מדינת לאום, זה כל כך מובן ואליו, ומצד שני לבוא ולומר, למה לעשות את זה עכשיו? אוי ואבוי, תראו איזה סכנה. זה מרגיז את העולם, זה מרגיז את המיעוט הערבי וכו'. הטענה הזאת היא טענה סתירתית. ממה נפשך? אם זה מובן מאליו, אז לכאורה אף אחד לא אמור להתנגד, לא בקרב ערביי ישראל, בדיוק כמו שיהודי שחי בשוויץ לא מעלה בדעתו להתרעם על זה שבדגל שלו יש צלב. אם זה כל כך מובן מאליו, ואגב חמד עמאר, חבר כנסת לא יהודי, חתום על הצעת החוק בגרסת 2011, זאת אומרת, אם זה כל כך מובן מאליו, זה לא אמור להרגיז. זה לא אמור להרגיז לא את המיעוט ולא את העולם. זה כנראה לא מובן מאליו, אני מאלה שאומרים, זה לא מובן מאליו, וזה אכן מרגיז. אבל בגלל שזה מרגיז, זה בדיוק אומר שיש כאן איזשהו משהו שצריך ללבן אותו. החברה הישראלית חייבת לעצמה את הליבון הזה. עכשיו, אתה בא ואומר, באיזה קוטב יש לנו בעיה? במדינת ישראל יש בעיה דווקא בתחום הדמוקרטי, במדינת ישראל יש גזענות, יש אנטי-דמוקרטיות. פה השאלה לאיזה רמה של דיון אתה מדבר. אני בהחלט חושב ומצר על זה שיש בישראל גזענות, יש בישראל חוסר דמוקרטיה, התופעה הזאת קיימת. אבל בעיניי התופעה הזאת היא תופעה שתופסת אחוזים בודדים בחברה הישראלית, וצריך לדעת להתמודד איתם מבחינה חינוכית. אני חייב לומר שמאוד יכול להיות שדווקא מה שמלבה את זה, זה הקצנה. לבוא ולומר, כששמים את האנשים מול צומת T, ובאים ואומרים, אם אתם תומכים במדינת לאום, זה, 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 זה כבר לא דמוקרטיה, וכשזה המסרים שעולים מנותני הטון בשיח הערכי, אז אולי דווקא זה לוחץ אותם לקיר. אבל בכל אופן, זו סוגיה שצריך לטפל בה. יש משהו אחר, שבו אני לא יודע, אתה אישית מאיפה בא, אבל בוודאי שיח שקיים רבות, שבא ואומר, כל מי שלא מתיישר עם הגרסה הכי אולטרה-ליברלית שיש, והכי ממתנת את הממדים הלאומיים,
אז הוא כבר לא דמוקרטי. למשל, אני קורא במכון שכן, המכון ישראלי לדמוקרטיה, תמר הרמן, מדברת על אחוזי ההתנגדות לדמוקרטיה, אמרתי, אוי ואבוי, אני אתאבל איתה ביחד, אני נכנס לתוכן ואני רואה שמביאים שם את התמיכה בחוק יסוד ישראל מדינת הלאום כאינדיקציה לחוסר דמוקרטיה. בסדר, אז עם הנחת מבוקש כזו, אני קצת קשה לי להתמודד. לגבי השאלה הזו, אז בסדר, יחי... מרשה לקראת ביניים. הופיע שם כאחד הדברים שיש, אין רוב במדינת ישראל בקרב היהודים שרואים באזרחים הערבים אזרחים לכל דבר בעניין. גם זה מופיע שם, לא עניין... זה בהם, לא. אז זה בסדר, אני... זה קצת יותר חמור. אוקיי. עכשיו, אז אני אומר, בהקשר הזה, בהקשר הזה אני בא ואומר, אכן יכולים להיות פה הבדלי גישות, והבדלי גישות הללו בשביל זה הולכים לבחירות. ואם רוב הנציגים יחשבו בכיוון יותר שאני מדבר עליו, זה מה שיהיה. אם רוב הנציגים יבחרו בכיוון שאתה, שכנראה רואה את הדברים, אז זה יראה אחרת. אבל בשביל זה באמת, זה בדיוק הסיפור של, של דמוקרטיה, ואכן החוק הזה יחקק, רק אם תהיה לו תמיכה. כרגע אנחנו נבקש מפרופסור גביזון לסיים את הדיון. טוב, אני חושבת שיש הסכמה כללית על זה שהדיון הזה מעורר שאלות שקריטי שהחברה בישראל תתמודד איתן מעבר לסיסמאות המתעופפות מכל עבר. והסיסמאות הן באות משני הצדדים. גזענות ואנטי דמוקרטיה בכל מקום זה סוג אחד של סיסמאות, ו... אין שום בעיה, הכל פשוט, מה זאת אומרת? זה מובן מאליו, מדינת לאום זה הכל, זה לא עושה שום דבר לערבים, בסדר? גם זה בעיה. ואני חושבת שחלק מהבעיה שלנו פה היא שהשיח של הקצוות משתלט על השאלות. אני רוצה להסכים עם הרבה מאוד אנשים שדיברו כאן, שיש כאן שאלות עמוקות ורחבות מאוד. והתשובה שלי לשאלות האלה, היא האמירה שהמדינה היא כלי, היא אמצעי. מדינה איננה מטרה לעצמה. השאלה היא מהן המטרות של המדינה, והחוסן של המדינה תלוי בחוסן של החברה. והמדינה הזאת צריכה לאפשר לנו לדבר על שלושה מעגלים. מפני ששלושת המעגלים האלה, בעיניי, הם המעגלים החיוניים לסגסוג של המדינה. עכשיו, יש לנו, בגלל המתחים הקשים שבתוכם אנחנו חיים, יש שתי נטיות. נטייה אחת היא הנטייה המוקצנת שאומרת, המרכיבים סותרים זה את זה. מכיוון שהם סותרים זה את זה, לא ברור מה אפשר לעשות עם זה, חוץ מלבחור רק אחד מהם ולוותר על האחרים. זה דבר מאוד לא קונסטרוקטיבי. אז אנחנו אומרים, לא, זה... הדרך השנייה היא דרך מרגיעה, שאומרת אין שום בעיה. התיישבות מלאה, רק צריך למצוא את הדרך והכל יהיה בסדר. שתי הטענות האלה הן טענות מזיקות למדינת ישראל ולחוסן של החברה בישראל. מפני שהן לא מכירות בכך שכמו לכל פרט, כך לכל מדינה, יש חזונות מורכבים, ובין המרכיבים של החזונות האלה יש מתחים. אנחנו כולנו רוצים גם חופש מרבי, וגם יש לנו כל מיני הישגים שאנחנו רוצים להשיג אותם. רבותיי, כולנו יודעים שמי שחי כל היום בחופש נצחי, לא עושה שום דבר. אז אנחנו יודעים שבתוכנו אנחנו צריכים מימוש עצמי, זה חשוב, אבל גם משמעת ומטרות וביצוע של המטרות האלה, וכל ביצוע של מטרה א' כורך ויתור על מטרות ב' ג' ד' שאי אפשר לבצע אותן. כך פרטים, כך קבוצות, כך מדינות. מדינת ישראל היא מדינה שיש עליה הרבה מאוד איומים, גם ביטחוניים וגם זהותיים. אני חושבת שהזלזול בשני האיומים האלה הוא זלזול מטעה שגורם לחלק מהבעיה בשיח הישראלי. מי שאומר שמנהרות זה לא בעיה וטילים זה לא בעיה, יכול להיות שאנחנו תרמנו לזה מפני שלא עשינו הסדר, ואם היינו עושים הסדר אז לא היו טילים ומנהרות. אני לא שותפה לתחושה הזאת. אני חושבת שיש פה אנשים שלא רוצים אותנו פה,
והם יעשו כל מה שהם יכולים כדי שלא נהיה פה, בין השאר טילים ומנהרות, ואנחנו צריכים להתמודד. זה לא טריוויאלי, אבל צריך להתמודד עם זה. העניין הביטחוני הוא אמיתי, אבל אני מסכימה עם איציק, הוא לא צריך לגרום לנו לחיות בחברת קסרקטינאים, שאנחנו לא רוצים לחיות בהם. אז צריך להתמודד עם הדבר הזה. האיום הזהותי הוא גם כן מעניין, אבל הוא הרבה יותר מורכב. כי יש לו שני מרכיבים. יש לו מרכיב פנים יהודי, שהוא ענק, לא דיברנו עליו כמעט גם. פנים יהודי בארץ, ויהודי בארץ ויהודי בתפוצות, שמענו גם מגבי וגם מנונו. כמה זה מסובך? יש לזה היסטוריה שלפני הציונות. מהי היהדות? דת, לאום, תרבות, כולם, יחד, חלק, מה היחס ביניהם, איך אנחנו מתרגמים את זה לחיים יחד. כל הדברים האלה הם שאלות שצריך לדון בהם, לא מספיק דנים בהם. בעיניי המדינה היא המסגרת הפוליטית שנועדה להבטיח ביטחון אישי וקבוצתי לדיאלוג בשלושה מעגלים. המעגל הראשון הוא המעגל של הדמוס. המעגל של הדמוס הוא מעגל אזרחי המדינה. יש לנו בעיה רצינית במדינת ישראל שהגבולות שלנו אינם ברורים. יש לנו בעיה אמיתית במדינת ישראל שאנשים כפופים לשליטתנו ואינם אזרחי המדינה. זה דבר שאי אפשר להחזיק אותו לאורך זמן. אפשר עוד שנה ועוד שנתיים ועוד שלוש, אבל אי אפשר לשמור את הדבר הזה. צריך לתת לדבר הזה איזשהו מענה. לא יכול להיות מצב שכל כך הרבה אנשים כפופים לשלטוננו ואינם אזרחי המדינה. זה לא דמוקרטי, זה לא יציב, ואני מקווה שאפשר גם להגיד שזה לא יהודי, אבל אני לא מתיימרת. אז יש לנו בעיה, אבל הדמוס שאנחנו מדברים עליו עם הבעיה הזאת הוא הדמוס של אזרחי מדינת ישראל. ובתוך הדמוס הזה צריך ליצור ולחזק ולהעמיק שותפות אזרחית, ויש כזאת. וברמה הזאת מדינת ישראל היום יותר טובה ממה שהייתה בזמן ההכרזה על הקמת המדינה. היום במדינת ישראל יש יותר זכויות אישיות קבוצתיות ויותר שותפות במפעל המדינה למיעוטים לא יהודיים ממה שהיו להם בשנות ה-50. וזה מפני שמתנהל פה דיאלוג אמיתי בין כוחות חברתיים, פוליטיים, תרבותיים, משפטיים, שיוצר את המציאות הזאת שהיא מורכבת. אז יש יותר רטוריקה מתלהמת וגזענית, ויש יותר חופש ביטוי למיעוט הערבי ועוצמה וגאווה וזקיפות קומה חיוביים של המיעוט הערבי. אני רוצה רק דבר אחד קטנצ'יק להזכיר לכולנו. אנחנו ישבנו פה בפורום שבו נאמר שהעלאת אחוז החסימה היא צעד אנטי דמוקרטי כי הוא פוגע במיעוט הערבי. תראו מה קרה. זה פוטנציאל פנטסטי לאמירות מורכבות, דרך אגב שתעשינה מה שחיוני היה שמדינת ישראל תרצה לחזק, והוא לחזק את הדיאלוג הפנימי הערבי, לא רק ברמה של היהודים מול הערבים. אמרו כאן, ואני כאבתי את האמירה שאמרה, ברגע שאנחנו מדברים על המדינה היהודית, אנחנו מדברים על הדרה של הלא יהודים. יושבים פה בחדר הזה לא מעט בוגרים של שיחות בחדרים של יהודים ערבים. הדיאלוג היהודי-ערבי במדינת ישראל הוא לא בלתי קיים. ואני חושבת שבמדינת ישראל צריך להיות דיאלוג יהודי-ערבי חזק, מתפתח, חשוב, ושהאחריות על זה שהוא לא מתנהל בצורה המלאה שהוא צריך להתנהל בה, על שני הצדדים. שני הצדדים, לא רק על הרוב היהודי. אבל צריך גם להתנהל דיון רציני בתוך הרוב היהודי הישראלי. ראינו את זה בצוק איתן. אני מתנגדת למגמה שמטייחת ואומרת, ברגע שיש דמוקרטיה אז אין בעיה, כי אנחנו גם כן היהדות, הגר והזה. חבר'ה, זה לא נכון. יש פה ניגוד אינטרסים וניגוד זהויות עמוק, וצריך להודות בו. צריך להודות בו וצריך לומר, החברה הישראלית בישראל, עמוד השדרה שלה, איננו רק הדמוס, אלא היחסים המורכבים בין הדמוס שלה והרוב היהודי הציוני. זה לא יפה אולי להגיד את זה, אבל זו אמת, וכדאי לא להתעלם מאמיתות, כי חוסן חברתי בסוף
מבוסס על אמיתות חברתיות. והמעגל השלישי, אז זה המעגל השני, היהודים בישראל הם קבוצה צריכה לקבל את הכבוד שלה ואת המתחים הפנימיים בתוכה. והקבוצה השלישית שמדינת ישראל צריכה להתמודד איתה היא היחסים המאוד מורכבים וה-under-discussed בין היהודים בישראל, שיש להם צורת קיום טריטוריאלית, שפתית, תרבותית, לאומית, עם אחריות מלאה לסדרי המדינה, והיהודים מחוץ לישראל, שבחרו לחיות חיים שבהם הזיקה האזרחית הלאומית שלהם היא מורכבת. יש פה בעיה זהותית קשה מאוד ליהודים בתפוצות. ואנחנו, פה אנחנו נותנים משהו שהוא, לפי דעתי, מאוד מאוד מעניין. אחת הדילמות של היהודים, בעיקר באמריקה אבל גם בצרפת, היא שהמדינה מפריטה. וזה טוב שיש מדינות שיכולות להפריט באופן אמין, באופן חלקי לפחות, את הזהויות הלא אזרחיות של האזרחים שלהם. אבל אחד מהכוחות של החברה האמריקאית הוא בכך שהחברה האזרחית האמריקאית היא מאוד חזקה. המדינה יכולה להיות רזה, האזרחות המשותפת היא רזה, אבל העוצמה החברתית האמריקאית היא חברתית תרבותית, קהילתית, היא לא רק אזרחית. חוסן לא בא רק מהאזרחות, הוא בא מאזרחות עם תרבות. עכשיו, חלק גדול מהיהודים בעולם, המזוהים, היהודים המזוהים בעולם, רוצים מדינת ישראל כמדינה יהודית, אבל הם לא יודעים איך לחשוב עליה, מפני שאצלם אי אפשר לחשוב על מדינה יהודית כמדינה דתית, ובוודאי אי אפשר לחשוב על מדינה יהודית כמדינה לאומית. הקונספט הזה באמת זר להם, אבל יחד עם זה אתם רואים שיש תמיכה אדירה שלהם בישראל כיהודית ודמוקרטית. למה? כי יהודית ודמוקרטית, או יהודית דמוקרטית וזכויות אדם, זה דבר שמאפשר to negotiate את המתחים. זו מילת דרך. מדינת ישראל צריכה to negotiate את המתחים, ואת זה היא יכולה לעשות באמת בלי חצוצרות מכל הכיוונים. טרגדיה שלנו היא שיש אנשים שהאלקטורליות שלהם נובעת מהדגשת המתחים, מהגזענות, מההדרה, מההשפלה של קבוצות אחרות. לא רק ביהודים ערבים, גם בתוך היהודים. אנחנו צריכים כולנו, יהודים וערבים, להילחם נגד המגמה הזאת, לדרוש שמדינת ישראל תהיה מדינה מכילה ומכבדת, שיכולה להיות בקושי ותוך non-stop negotiation, יהודית, דמוקרטית ומכבדת את זכויות האדם. תודה רבה.